מה הולך? אנחנו בפרק 24 של קורס בשפת C שלומד ביחד איתכם. הפרק יהיה מאוד מעניין וגם מאוד ארוך. בכל מקרה, היום אנחנו נלמד על מבוא להקצאה הדינמית חלק ד'. אנחנו נלמד שתי דרכים נוספות להקצאת מערך דו-ממדי. אנחנו נלמד בצורה מאוד מאוד מקיפה על הפונקציה שנקראת ריאלוק, שהיא קשורה גם כן להקצאה הדינמית. אנחנו נדבק שם חלקים כדי באמת להוכיח את הדברים שאנחנו אומרים. אנחנו נסביר ממש בכללים, נעבור על ממש על כל הדברים של ריאלוק עצמה עושה. נעשה את זה גם על ידי ציורים וגם שוב על ידי דיבוג. לאחר מכן, אחרי שנבין את כל איך שעובדת ריאלוק, אנחנו נתרגל, נמשיך את התרגיל הזה שעשיתי של הגריידס, שהתחלנו אותו במלוק וקלוק. ובסוף אנחנו נקרא את הקוד מקור ונשווה באמת לכל מה שלמדנו ונראה שהכל מסתדר כמו שצריך. את כל החומרים אני אשים בתיאור של הסרטון, אז יאללה בואו נתחיל. עכשיו נמשיך עם המאמר שהתחלנו שיעור קודם. הכותרת שם הייתה איך אנחנו מקצים באופן דינמי מערך דו-ממדי. אנחנו ראינו ארבעה דרכים, עכשיו אנחנו נסיים את המאמר היום. יש לנו פה, יש לנו את 5 ויש לנו את 6 וזהו. כלומר יש לנו עוד שני דרכים לראות. כמובן אחרי זה בהמשך השיעור אנחנו נעשה כבר משהו אחר שיזרום לי עוד שנייה בראש אחרי שנסיים פה. אז בואו נראה. 5. Using a pointer to variable length array. להשתמש במצביע למערך שהאורך שלו משתנה. עכשיו כרגע הולכת פחות זה מובן, אבל כנקרא פה וכמובן נראה את הקוד והכל, אנחנו נבין. עכשיו בואו נראה. תשימו לב שה variable length array, נכון? הם עשו את זה בגדול פה את האותיות ההתחלתיות, ולמה? כי הם רוצים לך לדבר על זה בקצרה, והקיצור של הדבר הזה זה VLA. מצוין. The dimensions of VLA are bound to the type of the variable. אוקיי, כלומר אנחנו כרגע אמרנו, הרי המערך עצמו, אתם רואים פה בכותרת, שזה מערך שהאורך שלו משתנה. אז איך כרגע אתם אומרים שהוא קבול למשהו? אז התשובה היא שהוא קבול לפי הטיפוס. בסדר, נגיד האורך עצמו של המערך, כמה אלמנטים הוא יכיל, את זה נגיד יהיה בזמן ריצה, אבל הטיפוס שלו הוא יהיה שם, אוקיי? כלומר, הוא קבול לאיזשהו טיפוס. אוקיי. Therefore, one form pointer to an array with runtime defined shape. כלומר, יהיה לנו בקיצור איזשהו מצביע, שמצביע למערך שנוצר בזמן ריצה, והגודל שלו יוצב שם. The pointer has to be dereferenced before subscripting with syntax blah blah blah. עכשיו, בוא נבין מה הכוונה. אם אני אקח רגע נוטפד, אני שנייה אחת אגדיל. יש לי פה נגיד איזשהו משתנה X, יש לי פה את המצביע P, שהוא מצביע על X, על המשתנה X. זאת אומרת, אם הוא מצביע כמו החץ הזה, מה זאת? מה זאת אומרת החץ הזה שהוא מצביע? אמרנו שלמעשה המצביע P מכיל את הכתובת של אותה המשתנה. עד לפה מצוין. עכשיו, מה קורה אמרנו כאשר אנחנו עושים כוכבית P? כוכבית P, מה שזה עושה, זה אומר לנו, אנחנו רוצים לקבל, תלוי אם אנחנו רוצים לשנות פה ערך או על זה, אבל בכל מקרה כרגע בוא נדבר, נגיד שאנחנו רוצים לקבל. אז אנחנו רוצים לקבל את התוכן, אוקיי? את התוכן שנמצא באותה כתובת ש-P מצביע עליה, אוקיי? ואנחנו עושים את זה על ידי כוכבית P. עכשיו הדבר הזה באנגלית, זה מה שנקרא dereferenced, אוקיי? רק שנבין את המשמעות עצמה כדי שנוכל להתחיל לעבוד עם הדברים. מצוין. עכשיו אני העתקתי לפה את הקוד, אנחנו עוד נדבג את התוכנית, רק בואו ננסה להבין מה קורה לנו פה. שזה למעשה השורה הכי חשובה, בכל מקרה בואו נסתכל. אז קודם כל יש לנו פה את הספרייה כרגיל, מייבים את stdlib.h, יש לנו פה את המספר של השורות ומספר העמודות שיהיו למערך הדו-ממדי העתידי, יש לנו את i ו-j שקשורים פה כנראה למונה שעלו לאות, ויש לנו פה את count שסתם שמו אותו כדי להציב משהו בתוך אותם, בתוך אותו מערך דו-ממדי. וזה הקטע שמעניין אותנו. אז בואו נסתכל. אז עכשיו שבהתחלה קראתי אתמול בלילה וכבר עצרתי את השיעור, הגעתי פה למשהו שאני אישית לא הבנתי, ואני אגיד לכם גם למה לא הבנתי. אז ככה, יש לנו פה, אתם רואים את זייסוף כוכבית ARR. אפילו שני דברים לא הבנתי, אני עוד שני אראה אותם. אז ככה, קודם כל, לא הבנתי איך התחביר הזה, מה הוא אומר למעשה. אני אגיד לכם כמה, למה? כמה ולמה? אז ככה, קודם כל אנחנו אמרנו שאנחנו עושים זייסוף, נכון? אנחנו עושים
סוגריים עגולים, ואנחנו זורקים לו פה איזשהו משהו. אין לי בעיה שזה יהיה אותו מצביע, אוקיי? זה פשוט יגיד לנו את הגודל של אותו המצביע. הכל טוב ויפה. אבל פה אין סוגריים. אז מה מסתבר? אני שאלתי באיזשהו פורום אחד, ומישהו ענה לי, למעשה, זייסוף הוא בסופו של דבר לא פונקציה. זייסוף הוא אופרטור, אם אנחנו קוראים לזה אונרי, שמה שזה אומר בתכלס, שזה בסופו של דבר אופרטור שעובד על אופרנד אחד. אוקיי? זאת אומרת שלא חייב לכתוב בכלל סוגריים עגולים. אז שם הוא חידש לי. בכל מקרה, זה לגבי הדבר הראשון שלא הבנתי. דבר אחר שלא הבנתי, רגע. כי לא הבנתי את העניין של הקדימות פה של המשפט הזה. ועכשיו, כמובן, בדיעבד, אני מבין, גם על ידי דיבוק וגם על ידי זה שהוא הראה לי. אז בכל מקרה, בואו ננסה רגע להבין. אז, מה אנחנו עוד פה לא מבינים? כרגע אנחנו לא מבינים איך אנחנו, נגיד עזבו כרגע סוגריים, לא סוגריים, אבל איך אנחנו מנסים לחפש גודל של אותו המצביע, ואנחנו בכלל לא יצרנו פה, אתם רואים, את המצביע עצמו. אז זה העניין של הקדימות עצמה. ולכן המשפט הזה כאן מפוצץ בהרבה דברים שנלמד פה ויהיה נחמד. אז בואו נסתכל. קודם כל אנחנו צריכים להבין מה מתבצע לפני מה כדי להבין את השורה המסובכת הזאת. אז בואו נראה. דבר ראשון שמתבצע זה קודם כל הצד השמאלי. כלומר, יש לנו פה איזשהו מצביע, נכון? יש לנו פה איזשהו מצביע ויש לנו פה איזשהו גודל שאנחנו רוצים לתת לו, אוקיי? הדבר הזה אנחנו יוצרים אותו ממש ככה בהתחלה, במשפט הזה זה הדבר הראשון שנעשה, אוקיי? נוצר עצמו המצביע עם איזשהו גודל מסוים. כמובן הגודל הזה כרגע הוא לא מוקצה. זה שאנחנו רק אומרים בכללי איזה גודל הוא יהיה, אבל עוד לא הקצנו לו מקום, אוקיי? אבל בכללי הוא קיים. כלומר, הכוכבית ARR, הקומפיילר עצמו מבין שזה דבר כזה קיים, אוקיי? שזה היה חשוב להבין. עכשיו, ברגע שכביכול יצרנו פה, אם תרצו במרכאות, את המערך דו-ממדי הלא מוקצה, אוקיי? אם אני ארצה לקרוא לזה ככה, אנחנו יכולים לגשת בתכלס לכוכבית ARR, אוקיי? כי הדבר הזה התבצע לנו ראשון, אמרנו. עכשיו, מה השלב השני? השלב השני הוא לא ההשמה. השלב השני זה המלוק עצמו, ואם תרצו תת שלב, הוא עושה לנו קודם כל את הזייסוף, נכון? כי זה הפרמטר. אז זה הדבר הראשון שהתבצע. עכשיו אנחנו נמצאים בדבר השני, שכרגע אנחנו נמצאים בתוך של הדבר השני, בחלק הראשון שלו, שזה הדבר הזה. אז זאת אומרת שאת כוכבית ARR הוא מכיר, בגלל החלק הראשון שהתבצע. עכשיו, מה זה אומר לנו אז הגודל בבתים של המצביע הזה ARR? אם הרי אמרנו שפה הגדרנו לו, אתם רואים את השורה ואת העמודה, כאשר אנחנו יצרנו את אותו מצביע, אז זאת אומרת, מה הוא עושה לנו פה? הוא עושה לנו חישוב כזה. אז בואו ניקח רגע נוטפד. אז ככה, בואו ננסה להבין ביחד. גם שתבינו לפי הכותרת מה הכוונה ב-VLA, אוקיי? אז הנה, בואו סתכלו. אנחנו כביכול יצרנו פה מערך לא מוקצה, וזה בזמן ריצה. עכשיו, עוד הפעם, הסינטקס עצמו פה זה ב-C99. אם אנחנו רוצים שזה יעבוד לנו, כמו שאני עשיתי פה, אני פשוט כבר מציב את הליטרלים עצמם. בסדר גמור. עכשיו בואו נסתכל. מה רצינו להראות? כן, מה זה אומר הדבר הזה, אוקיי? נגיד מה האורך או מה הגודל בבתים שמה לוק עצמת לקבל כפרמטר. אז בואו ננסה להבין. אז ככה, יש לנו מספר שורות. מספר השורות פה זה 3, אוקיי? יש לנו את מספר העמודות, שזה 4, אבל לא לשכוח מה... VLA אמרנו שיש לו גם את הטיפוס כמובן, אוקיי? הטיפוס עצמו, מהו הטיפוס? אז בואו נסתכל פה, אתם יכולים לראות אותו כאן, כי זה החלק שהתבצע ראשון, וזה למעשה הגודל של ככה הגודל עצמו של המצביע עצמו נוצר, על ידי הכפלה של שני הדברים האלו, אבל בנוסף, הטיפוס עצמו, אז אצלי בארכיטקטורה שנמצאת אצלי, או המחשב שלי בקיצור, זה 4. כלומר, הדבר הזה שווה לנו ל-48, אוקיי? אז זאת אומרת, כאשר אנחנו נעשה במלוק זייסוף כוכבית ARR, אנחנו נעשה למעשה, נבקש ממלוק שתקצה לנו 48 בתים, אוקיי? שזה למעשה הגודל שצריך עבור אותו מערך דו-ממדי. עכשיו, אז הבנו שהדבר הזה מתבצע ראשון, הבנו את הדבר הזה, עכשיו, מה קורה לעניין של ההשמה עצמה?
אז ההשמה עצמה, מה שקורה בפועל, זה כמו שהיינו עושים, נכון, ש-ARR, נכון, אם המצביע הוא כוכבית ARR, אז מה מכיל המצביע? אנחנו מדברים על הכתובת, אז לכן זה ARR. ומה הוא מכיל? נגיד הוא מכיל את הכתובת שחזר ממלוק, בואו נרשום את זה כרגע ככה, שזה למעשה האיבר, רגע, first element of, קיצור שזה האלמנט הראשון של המערך הדו-ממדי שלנו, אוקיי? אז זה מה שבפועל קרה. פשוט מה שהיה צריך להבין, שזה הסוף. הוא אופרטור ולא בכלל פונקציה. דבר שני, את הקדימות עצמה, ובגלל הקדימות אנחנו מבינים את הדבר הזה שכרגע אנחנו רואים פה, ובפועל מה קרה פה. עד לפה מצוין. עכשיו בואו נמשיך הלאה. עכשיו יש לנו פה את הקאונט הזה 0, שזה מה שכביכול נכניס פה לבתוך, ויש פה תלולה מקוננת ובלה בלה בלה. מה שמעניין אותנו עכשיו זה הדבר הזה. בואו ננסה לנתח את זה עכשיו מה קורה לנו פה. אז ככה, נכון אמרנו, יש לנו את ה... יש לנו את המצביע עצמו, אבל שאני מדבר על מה שהוא מכיל, אז זה בלי הכוכבית. אז יש לנו פה נגיד איזושהי כתובת של נגיד אמרנו משהו, בסדר? עכשיו, אני רוצה לגשת למה שנמצא בתוך אותה כתובת, אז אני עושה למעשה כוכבית ARR, נכון? אם תרצו פה בסוגריים כמו שהם עושים. ואז אני אומר לו פשוט I במקום J בלה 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 של אותה עלולה. אוקיי? ואז למעשה אנחנו עושים ככה על מערך דו-ממדי. טוב, העתקתי את התוכנית לפה. הדבר היחיד ששיניתי זה פה בסוגריים מרובעים. את המשתנים עצמם שהיו פה רואו ופה היה קול, שיניתי את זה למספרים עצמם. אנחנו לא נמצאים ב-C99, ואם הייתי משאיר את זה ככה, התוכנית עצמה לא הייתה עובדת לי. בכל מקרה, בוא נלחץ F10 בשביל לדבג. יש פה עכשיו משהו מעניין. בוא נסתכל על הלשונית Locals, אוקיי? אתם יכולים לראות, אני אפילו רק עוד לא התחלתי את התוכנית עצמה, ואפילו לוגעתי לשתי השורות הראשונות, שלמעשה מגדירות לנו את המשתנים, נכון? וכבר אני יכול בזמן דיבוג, כמו שאתם רואים שאני נמצא בו, אנחנו יכולים לראות את השמות של המשתנים ואת הטיפוסים שלהם. עכשיו, איך לזלזל אנחנו רואים את זה? אז ככה, התשובה היא אומרת משהו כזה. הקומפיילר עצמו בזמן קומפילציה, הוא מחשב את הזיכרון הסטטי של הפונקציה שלנו, במקרה הפונקציה הזאת של main, נכון? הפונקציה הראשית שלנו. אז למעשה הגודל אמרנו, הזיכרון הסטטי עצמו הוא גודל קבוע, ולמה הוא צריך לחשב את אותו זיכרון? כי נכון, בסופו של דבר, איפה הזיכרון הסטטי הזה נשמר? הוא נשמר על מחסנית הקריאות, נכון? כאשר אנחנו קונה, הפונקציה מיין עצמה נקראת, אז הוא צריך לדעת כמה מקום להקצות עבורה. אז איך הוא עושה את זה? הוא הולך למשתנים הלוקליים, אוקיי? ורואה כנראה את הטיפוס שלהם, ולוקח כנראה את המקסימום של אותו הטיפוס, ומחבר את כל הדברים האלו, ואז אולי עם עוד דברים נוספים, אבל בכללי זה רעיון, וכך הוא יודע כמה להקצות על גבי המחסנית עבור אותה הפונקציה. אוקיי? אפילו אתם רואים, אנחנו גם רואים, לא רק אנחנו רואים את המשתנים האלו, אנחנו גם רואים ממש את המשתנה עצמו של המצביע, כי תזכרו בסופו של דבר, וזה הטיפוס עצמו, שאנחנו עוד נדבר עליו. ולמה זה? כי תזכרו שבסופו של דבר מצביע, זה סוג של, בסופו של דבר זה משתנה, נכון? אמנם שהתפקיד שלו הוא קצת שונה ממשתנה רגיל, אבל בסופו של דבר גם כן, יש לו כתובת בזיכרון, והוא תופס מקום. ופה אנחנו אפילו הגדרנו לו את הגודל, אפשר לראות, אוקיי? וזה מה שאני כרגע עובר עליו, שזה מה לגודל, כביכול זה הטיפוס שלו. הטיפוס של ARR שלנו, נכון? זה למעשה אינט, כמו שרשמנו פה, אבל זה לא רק אינט, אלא זה אינט בגודל של 3 שורות, 4 עמודות, נכון? והדבר הזה הולך להיות מצביע, כאילו, להחסין יותר נכון כתובת, לכן הדבר הזה יהיה כוכבית, אוקיי? כי אנחנו מדברים על ARR ולא על כוכבית ARR. לכן פה יש כוכבית בסוף. טוב, עצרתי רגע את הדיבוג, כי אני רוצה שנעשה לנו משהו שיקל עלינו לגבי השורה הזאת, אוקיי? כשאנחנו דיברנו על הקדימות, מה למעשה קורה פה, הדבר הזה מתבצע ראשון. לאחר מכן, הדבר הזה מתבצע השני, שבתוך הדבר השני, כמובן זה מתבצע ראשון, ורק אז זה מתבצע, ובסוף מתבצעת ההשמה עצמה. אז זה הקדימות עצמה, אבל כדי שאנחנו נקל על עצמנו בדיבוג עצמו, מה שאני רוצה לעשות, אני אפצל את זה לשתי שורות. אוקיי? שכמובן המשמעות עצמה היא זהה. אז אני לוחץ עכשיו ב-F10 ונתחיל לדבר. כאן אנחנו כבר ראינו, באותו סיפור, אין לנו מה הרבה לברבר שם, אז פשוט אני לוחץ F10 ונמשיך מאיפה שעצרנו. אז אני לוחץ F10, אתם יכולים לראות שהערכים עצמם השתנו, ולמה הם השתנו? כי המשתנים הלוקליים שלנו קיבלו למעשה כתובות כל אחד מהם, ובכתובות עצמם
נמצאים שם ערכי זבל, מצוין. עכשיו אני לוחץ F10, אתם יכולים לראות שרק רואו וקול אלו באמת שהם הותחלו, כי אנחנו פה אמרנו שהם שווים 3 ו-4, כל השאר עדיין שלהם ערכי זבל. ועכשיו פה, איך למעשה הדבר הזה מתבצע? הוא אומר, אנחנו נחשב פה את הגודל של המצביע שלנו. ואיך אנחנו עושים את זה? אז אמרנו, אתם רואים פה הטיפוס עצמו, זה יהיה 3 כפול 4 כפול הטיפוס שהוא בעצמו 4, כלומר 48. ואז אם הוא יצליח להקצות לו שלא עשינו פה בדיקת האמת, אם זה נעל או לא, אבל בכל מקרה, זה יוחזר לנו על AR, ואתם תראו שפה זה ישתנה לנו. כל הציפור הזה כאן. אז בואו נחץ F10. אז קיבלנו באמת כתובת חזרה ממלוק, וכרגע יש לנו מקום, אוקיי? כאילו הוקצה לנו מקום עבור המערך דו-ממדי שלנו. כרגע יש המערכי זבל, אבל כמובן שאנחנו נתחיל אותו, כבר זה לא יהיה. ומפה זה כבר פשוט, אנחנו בואו נמשיך. תובלתי בעלות, אתם רואים פה אולי כתובת שונה, כי אני שנייה אחת עצרתי והצלחתי את זה שוב, את הדיבור. בכל מקרה, אז הנה יש לנו פה קאונט שווה ל-0, ואז כמובן I שלנו גם כן יותחל, ואחרי זה ה-J שלנו יותחל, ואז בקיצור אנחנו מכניסים לפה, אתם רואים, את פלוס פלוס קאונט, כלומר זה יהיה מ-0 זה יהיה ל-1, ואז ה-1 הזה ייכנס לנו לתוך המערך, אתם רואים, ואותו הדבר גם כן יהיה עוד שנייה 2, יהיה 3, וכו' וכו' וכו'. טוב, אז בואו נעבור ל-6, כתוב שזה דומה ל-5, רק שהשינוי שם... מבחינת, אתם רואים, כשאנחנו בתוך הלולה, כאן אנחנו עושים כוכבית ARR I ו-J, אבל פה אנחנו יכולים כבר לעשות את זה ARR I-J רגיל בלי הכוכבית. אז בואו נראה איך אנחנו גורמים לזה באמת לעשות את זה. אז הוא נעשה לנו ככה שנוכל להשוות בין הקוד עצמו. אז בקיצור, אתם יכולים לראות שהדבר הזה והדבר הזה פה הם זהים, רק השורה הזאת פה באמת שונה. פה אנחנו עובדים עם הלוק, פה אנחנו עובדים עם קלוק, ובנוסף אתם רואים כאשר אנחנו מגדירים פה את הפטור המשתנה ARR או המצביע שלנו, אנחנו עושים את זה עם רוב ועם קול, פה אנחנו עושים את זה רק עם קול, ופה אתם רואים במלוק אנחנו שולחים לו פשוט את הגודל של כל הדבר הזה, ופה מה אנחנו עושים? אנחנו שולחים לו כמספר אלמנטים את רוב ופשוט את הגודל הטיפוס כ... הדבר הזה בעמודות. למה? כי אם פה הדבר הזה, מה זה אומר? כאילו מה הגודל עצמו אומר לנו כאן? כוכבית ARR, זה אומר לנו, אמרנו, זה אומר לנו רואו כפול קו כפול הטיפוס עצמו. כוכבית כמובן. ופה, מה זה אומר לנו? אז איסוף ARR, זה אומר לנו, ככה זה אומר לנו קול, פשוט כפול האינט, כוכבית כמובן. אוקיי? ואז למעשה ככה שהוא מתבצע. ואז אנחנו נוכל למעשה בעזרת הסיפור הקטן הזה כאן למעשה לעבוד כמו מערך רגיל שאנחנו מכירים ARR במקום I ו-J. אז סיימנו פה עם המאמר, נמשיך למשהו אחר. טוב, אנחנו בחלק השני של השיעור ובחרתי עכשיו להמשיך עם המבוא להקצאה הדינמית, כמובן כי אנחנו נמצאים אגב בנושא הזה, אבל עכשיו אני רוצה שנתחיל לפגוש את הפונקציה האחרונה שלנו שנקראת ריאלוק. הפונקציה עצמה ריאלוק היא הרבה יותר מורכבת מאשר מלוק וקלוק, ולכן הייתי חייב לרשום פה את הכל שאני לא אשכח, או לפחות את רוב מה שמצאתי באינטרנט, שהרוב גם כן לקוח מהקוד מקור של ריאלוק, שאולי גם כן נראה, תלוי בזמן שלנו, ונוכל להשוות מה שכתבתי פה לשם, למרות שכתבתי זה בצורה מאוד ברורה לדעתי. בכל מקרה, אנחנו נעבור בדיוק על הכללים עצמם, אנחנו גם נצייר במידת הצורך, וגם כן... נראה איך זה עובד בזיכרון פה באמת בוויז'ואל סטודיו. ובנוסף, אחרי שאנחנו נסיים פה את הכל, שזה באמת, תאמינו לי, כמות של חומר מאוד גדולה, אנחנו נמשיך עם התרגיל שעשינו לגבי גרייז, שעשינו עם מלוק וקלוק, ונראה איך אנחנו משפרים את זה עם ריאלוק. אז יש לנו הרבה הרבה עבודה, אני לא יודע אם אנחנו נספיק הכל בשיעור אחד, מקסימום לא, אנחנו נגלוש לשיעור הבא. בכל מקרה, בואו נתחיל להסתכל. יופי, אני מקליט. אז בואו נראה. מה הקיצור שיותר נכון? מה ריאלוק היא קיצור של משהו, אז קיצור של מה היא? ריאלוק היא קיצור של ריאלוקיישן, בעברית הקצאה מחדש. אז שוב, עוד הפעם רק לפי השם של אותה הפונקציה, אנחנו יכולים להבין מה היא עושה. מה היא עושה? היא מקצה מחדש. אבל כמובן אנחנו צריכים יותר מזה כדי להבין מה היא בדיוק עושה, וזה כבר רשמתי את ההגדרה עצמה, אז בואו נראה. מה ריאלוק עצמה עושה? בעזרת ריאלוק, ניתן לשנות את גודל הזיכרון המוקצה באופן דינמי על ידי שימוש בה.
עכשיו, מה זה אומר? מה הכוונה בזה? נכון, אנחנו, כאשר דיברנו שאנחנו... דיברנו על זיכרון דינמי, נכון? אמרנו, ההבדל בין זיכרון סטטי לזיכרון דינמי, שזיכרון דינמי יכול להשתנות בזמן ריצה. השתמשנו באמת עבור הקצאה של זיכרון דינמי עד עכשיו עם מלוק וקלוק, שאגב פה גם אפשר להשתמש עם ריאלוק ונל, אבל עזבו את זה כרגע, אנחנו נדבר על זה אחר כך. בכל מקרה השתמשנו עם אותם הפונקציות, עבור שבאמת נוכל להקצות איזשהו גודל מסוים, עבור איזשהו זיכרון דינמי שאנחנו רוצים לרשום את הגודל עצמו בזמן ריצה. אז עכשיו אנחנו מבינים לפי העיקרון עצמו, אם זיכרון דינמי, אם אנחנו מדברים על זיכרון דינמי ואנחנו עדיין כרגע בזמן ריצה, אז האם אפשר באמת לשנות את הגודל שכבר הקצנו, נגיד אם מלוק או קלוק, לא משנה מה? אז התשובה היא כן. איך אנחנו משנים אז את אותו הגודל הזיכרון שהקצנו כבר באופן דינמי? אנחנו נעזרים בפונקציה שנקראת ריאלוק. אוקיי? אז עד לפה מובן. עכשיו, הסברנו גם פחות או יותר מה היא עושה. עכשיו השאלה, במה היא מועילה לנו? או יותר נכון, הייתי צריך לרשום, מתי אנחנו נשתמש בה? אוקיי? שזה יותר נכון היה לרשום, אבל בסדר. אז ככה, אם לדוגמה, הקצנו זיכרון גדול מדי ולא השתמשנו בכולו. בוא נגיד, הקצנו עכשיו עם מלוק, לא יודע מה, 50 תאים של אינטג'ר והשתמשנו רק בשניים. אוקיי? כלומר, יש לנו עכשיו סתם תאים ריקים וכל כל המטרה שהשתמשנו בהקצת זיכרון דינמי, לא כל כך מי יודע מה, כי בסופו של דבר, אז היינו יכולים מלכתחילה לעשות מערך בגודל 50 ולהכניס 2. אוקיי? אז זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, אם הקצנו זיכרון קטן מדי ואנו צריכים יותר. אם לדוגמה עכשיו אני הקצתי, נגיד, שני תאים עבור שני אינטג'רים, ואני בסוף צריך איזה 10. אז עכשיו מה הקטע? עוד פעם, אם הייתי רוצה לעשות כזה דבר, אז הייתי פשוט נגיד מה זה כזה דבר. אם היה קורה לי כזה דבר, אז נגיד במקרה הרגיל, הייתי עושה מערך נגיד בגודל 2, פתאום אני צריך 10, אז אולי הייתי עושה מערך חדש ומעתיק לשם את המערך הישן, אוקיי? וזהו, אז מה הקטע של הניסיון, מה שקצתי עם הזיכרון דינמי? אז זה עוד פעם. אז כל הדברים האלו שאנחנו מבינים, שגם אם יש לנו... גם אם הקצנו מלכתחילה זיכרון גדול מדי ולא השתמשנו בכולו, או יש לנו זיכרון קטן מדי ואנחנו צריכים יותר, אז עוד פעם, בגלל שאנחנו מדברים על זיכרון דינמי ואנחנו בזמן ריצה, אנחנו יכולים לשנות את אותו גודל הזיכרון שהוקצה באופן דינמי. ואיך אנחנו עושים את זה? עוד פעם, כמו שאמרנו, ריאלוק. אוקיי? אז בואו נמשיך. מה ריאלוק עצמה מקבלת כפרמטר? אז בואו נראה. אתם רואים שאני מקבלת פה למעשה שני דברים, אז יש פה א' וב'. אז א', היא מקבלת כתובת תחילת הבית הראשון של הצ'אנק שהוחזר ממלוק או ריאלוק, או אפילו יש פה עוד משהו אחד שאנחנו עוד שנייה נגיע אליו, אבל בכללי. אוקיי? זה הפרמטר הראשון שהיא מקבלת. נגיד עשינו פה איזשהו, יש לי פה כרגע, נמצא לי פה אחד. כן. אז אל תחסו כרגע לדבר הזה, לא משנה כרגע, הדבר הזה אנחנו נגיע לעבוד מעט, כי יש פה הרבה דברים איתו. מבחינת התכלס, בוא נגיד שיש לנו פה עכשיו, נכון? את איזשהו מלוק שהקצינו. הקצינו פה, אני רואה, שני תאים של אינטג'ר, אוקיי? וכמובן, הכתובת עצמה של תחילת הצ'אנק, או הבית הראשון שהמוחזר, נכון אמרנו, למצביע הזה מלוק PTR. עכשיו, בריאלוק, אוקיי? הפרמטר הראשון, מה אנחנו נותנים לו, אמרנו? בדיוק את אותה הכתובת, הכתובת שהוחזרה למעשה מהמלוק, אוקיי? לא משנה אם אני הייתי עושה, נגיד, לצורך העניין, רושמת אפילו את המלוק עצמו הזה פה, אוקיי? וזה היה מחזיר לכאן, זה בסדר גם כן, או להשתמש באותו מצביע שמחזיק את הכתובת שהוחזרה במלוק. כמובן שהייתי חסות פה. טוב, נו, עזבו את זה כרגע, אחרי זה נדבר על זה עוד שנייה, על הנעל הזה וזה. אבל כרגע מבינים את הרעיון. אז אנחנו מקבלים את כתובת תחילת, נותנים לריאלוק את כתובת תחילת הבית הראשון, הצ'אנק שהוחזר ממלוק או ריאלוק, או במקביל לזה, כמו שכרגע אמרנו, הכתובת שמחזיק המצביע, שאיתו החזקנו את הכתובת שהוחזרה ממלוק ריאלוק. אבל גם יכול להיות מקרה אחר. איזה מקרה אחר יכול להיות? במקרה הזה, נגיד שפה אנחנו מקבלים פה נעל, אוקיי? שמלוק לא הצליחה להקצות עבורנו זיכרון, וקיבלנו פה לצורך העניין נעל. אז פה נגיד יש לנו נעל. עזבו כרגע, בוא נגיד שיש פה באמת מספר, עכשיו אני לא כרגע בלבל את המוח. למרות שעוד לא ראינו את זה בצורה טובה כאן, אני ארשום את זה אחר כך בקיצור את הפרמטר השני, אין לכם מה לדאוג, אבל בוא נגיד שיש לנו פה למשל נעל,
אז מה שקורה, ריאלוק עובדת למעשה כמו מלוק במקרה הזה, אוקיי? היא פשוט ממש עובדת אחד אחד כמו מלוק, אין פה הרבה מה להסביר, גם אנחנו נראה את זה אחר כך. אתם יודעים מה? בואו נראה את זה עכשיו, למה אחר כך? בואו נגיד, עזבו עכשיו את הדבר הזה, אני אשים אותו אפילו כרגע ככה. בואו נשים פה כרגע נעל. וכתבתי לי בקטן במקום בגדול. בואו נסתכל, אז אני לוחץ רגע F10. אז הנה, אתם רואים, קיבלנו פה באמת כתובת. ריאלוק הצליחה למצוא לנו מקום בזיכרון. ואתם יכולים לראות שבאמת הנה המקום שהיא הקצתה לנו. גם אתם יכולים לראות על ידי זה שאני לוחץ F10 וזה יעשה לי פרי על זה. מצוין. אז ככה למעשה כמו שראיתם, וגם זה היה ערך זבל, אז זה עובד ממש בדיוק כמו מלוק אם אנחנו שולחים לשם למעשה נעל. או שבמקרה הפוינטר שלנו נעל ולא בדקנו אותו. בסדר גמור. טוב, אז אחרי שהבנו מה זה הפרמטר הראשון שריאלוק מקבלת, נעבור לפרמטר השני. אז הפרמטר השני זה הגודל החדש שנרצה לשנות אליו את ההקצאה הקודמת. בעברית, כלומר סכום או הפרש של הגודל החדש בישן. מה הכוונה שלי? אז עשיתי פה איזושהי תוכנית אחת. אז יש לי פה נגיד כביכול איזשהו מעלוק שאנחנו מקצים בו שני אינטג'רים, ואתם רואים אני שם בתוכו באמת את שני האינטג'רים האלו שהקצינו להם מקום עבורו. עכשיו בוא נגיד ואני רוצה להרחיב את הדבר הזה, אני רוצה פה עוד מקום עבור עוד אינטג'ר נוסף. כמובן אחרי זה בסוף שאנחנו נגיע לגריידס אנחנו נעשה תרגיל שמובן יותר יהיה למה, אבל כרגע רק כדי להבין. אז בוא נגיד שאני רוצה כרגע עוד אינטג'ר אחד להקצות, אז מה אני עושה? אמרנו, בפרמטר הראשון אנחנו נותנים לו את הכתובת שמחזיק אותו מצביע שהוחזר, שהכתובת שהוחזרה ממלוק והגיעה אליו, שהכתובת שהוחזרה ממלוק זה הכתובת של הבית הראשון בתחילת הצ'אנק שהוא הצליח להקצות בזיכרון. אז זה כרגע נמצא כפרמטר ראשון, והבנו את זה מקודם. פרמטר שני, אמרנו, זה הגודל החדש שנרצה לשנות אליו את ההקצאה הקודמת, אוקיי? ועכשיו מה זה אומר? זה לא אומר רק התוספת עצמה או החיסור עצמו, אלא הסכום או ההפרש כולו. מה הכוונה? כאשר אני רשמתי פה נגיד 3, זה לא הכוונה שיהיה לנו כאילו 2 ועוד 3, אלא הכוונה שאנחנו כביכול עושים משהו כזה. בואו נגיד אני אפרק את ה-3 הזה, בכוונה לצורה שנוכל להבין. מה רשמתי פה? למעשה את גודל ההקצאה הישנה, ונגיד אני רוצה עכשיו להרחיב את זה, להגדיל את זה בעוד 1, אז אני נותן לו פה פלוס 1. למעשה זה אותו 3 שראינו מקודם. פשוט אני רוצה להסביר לכם שזה למעשה הסכום של ההקצאה הישנה, בתוספת למה שאנחנו רוצים להקצאה החדשה, זה אומר המספר הזה כאן. זה למעשה הפירוק עצמו שעשיתי ל-3. וכמובן אנחנו מכפילים את זה בטיפוס עצמו, שכמובן הטיפוס עצמו, כמובן הטיפוס עצמו הוא אינט, נכון? בדיוק כמו שאנחנו עושים פה במלוק, וגם אגב כמעט ושכחתי, או לא רשמתי את זה גם פה אפילו, אבל בכל מקרה נדבר על זה עכשיו, ואולי מקסימום אני אוסיף את זה שם אחר כך. ריאלוק מה היא מחזירה? עוד הפעם היא מחזירה טיפוס גנרי, וויד כוכבית, ולכן אנחנו אמורים לעשות לו קאסט לטיפוס שאנחנו רוצים, והטיפוס שאנחנו רוצים לעשות פה לריאלוק זה כמובן אותו טיפוס של המלוק או ההקצאה, או קלוק, תלוי מה זה יהיה שם, או בקיצור של ההקצאה הקודמת, שההקצאה הקודמת בעצמה קשורה לטיפוס שאנחנו למעשה מקצים. אוקיי, אז לכן פה זה יהיה אינט כוכבית, וגם פה יהיה כמובן אינט והמצביע עצמו. מצוין, הבנו את הרעיון של זה, עכשיו בואו רגע נדבק ונבין מה קורה פה. אז קיבלנו פה, אתם רואים את הכתובת מהזה של מלוק. אז יש לנו פה, אתם יכולים לראות, שני מקומות לאינטג'רים, וזה כמובן אחרי זבל. אז יש לנו פה 1 ויש לנו פה 2, אוקיי? עכשיו, כמו שאמרתי, זה כרגע עשה לנו, אוקיי? הצבנו במקום של האינטג'ר הראשון 1, במקום של האינטג'ר השני 2. עכשיו נגיד, וזה לא הספיק לנו, ואנחנו רוצים להרחיב את זה, אנחנו קוראים לריאלוק, עם הגודל החדש, שהוא הסכום של הגודל הישן, של הקצאה הקודמת, ומה שרצינו להוסיף. כמובן אנחנו אחרי זה נראה, ונבין בדיוק גם לפי מה קורה פה, איך ריאלוק עושה את כל הדברים, אין מה לדאוג. אבל בכל מקרה, בואו נסתכל. אתם יכולים לראות שזה באמת ה-1 וה-2 שעשינו מקודם, אבל בנוסף, מה היא עשתה לנו?
היא נתנה לנו עוד באמת מקום עבור עוד אינטג'ר נוסף, אוקיי? ועכשיו פה כבר בדבר הבא, אתם יכולים לראות שגם הצבתי פה שזה יהיה שווה 3, ויש לנו לרחב למעשה שלושה אינטג'רים על ידי שלוש מקומות שהקצינו פה, על ידי הרחבה עצמה, ואם אנחנו נדפיס את זה, אתם יכולים לראות 1, 2, 3. רק אני אזיז את זה, נעוף לי במסך, איך אני מעיף אותך. קיצר נוחץ עכשיו, אוי, נפל, קרס לי עכשיו, ראית? כי התעסקתי יותר מדי עם ה-X והדריקסים. בכל מקרה, הנה אנחנו נגיע לפה, ורק לפני שאנחנו נעשה פרי, בואו נעשה רגע ככה. אז הנה פה כרגע נמצאים הדברים האלו, וכאשר אנחנו עושים פרי, זה מנקה לנו. ועכשיו על מי אנחנו עושים פרי? אנחנו עושים פרי על מה שהוחזר לנו מריאלוק. אנחנו אחרי זה כמובן, אני אסביר לאט לאט שנגיע, למה דווקא אנחנו עושים פרי על הכתובת שהוחזרה מריאלוק, ולא גם בנוסף על מה לא. טוב, אז בואו נבין איך ריאלוק בתכלס עובדת. אז בואו נקרא, בואו נדבר רגע על המקרה שהגודל החדש ששלחנו לריאלוק גדול יותר מההקצאה הקודמת. מה הכוונה? מה שהראינו כאן. אנחנו בהקצאה הקודמת דיברנו על שני אינטג'רים, ובהקצאה החדשה אנחנו כבר אומרים שזה לא יהיה 2, אלא יהיה 3 אינטג'רים. כלומר, הרחבנו את זה באינטג'ר 1. אז זאת הכוונה על מה אני כרגע רוצה לדבר. עכשיו, אז מה ריאלוק עושה? אז אנחנו כמובן נעזר פה גם כן בציור הזה שדיברנו עליו כבר לפני שני שיעורים, איך אנחנו מסתכלים על זה, וגם שיעור קודם השתמשנו בזה. ורשמתי פה נגיד את הדוגמה שאנחנו כרגע משתמשים בה, אוקיי? אז אנחנו נקרא משפט, ואז נעבור פה להראות את הדברים. איפה נצרנו? כן. אז היא עושה למעשה שתי בדיקות, ואם השתי בדיקות לא מצליחות, כאילו זה כמו, גם אם נראה אחרי את הקוד מקור, אתם תבינו שזה הולך למעשה if, ואז כאילו זה הבדיקה הראשונה, ואז הבדיקה השנייה נעשית אם הבדיקה הראשונה לא מצליחה, כלומר else if, ואז אם הבדיקה השנייה לא הצליחה, היא למעשה היא מריצה איזשהו else, אוקיי? זה ככה איך שהיא עובדת. אז עכשיו בוא נראה מה הבדיקה הראשונה שהיא עושה. אז בוא נקרא. ריאלוק בודקת בזיכרון האם יש מקום לתוספת ההקצאה החדשה לאחר ההקצאה הישנה. אז בואו רגע נתחיל רגע עם טיפה לסמן פה את הדברים. אז בואו נגיד אנחנו עכשיו עשינו כרגע זה כביכול ההקצאה הקודמת, קראנו לזה, אוקיי? אז פה הוא רואה פה את הזיכרון, הוא אומר רגע אני רוצה שני אינטג'רים, תזכרו שתא כל אחד זה כביכול אמרנו לפי הטיפוס, אז נגיד שכל תא זה 4 תאים, כי אנחנו מדברים על אינטג'ר. אז הוא רואה כרגע מחפש בזיכרון, מקום תפוס, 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 כמו שאמרנו, ולבן זה זיכרון פנוי, אז הוא אומר, רגע, הנה, יש לי פה מקום. אז מה אני עושה? אמרנו, אני רוצה לצבוע את זה בירוק, ולחצתי בטעות על זה ולא על זה. אוקיי, יש לנו פה, רגע, בוא נעשה את זה טיפה יותר לשם, פה, ויש לנו פה, אוקיי, ויש לנו פה, אני מבלבל בין ה... צבעים, הסתבכתי רגע, ויש לנו פה את הכתובת של הבית הראשון של אותו תחילת צ'אנק שהוקצה, וזה מה שיהיה לנו במלוק PTR, אוקיי? זה כרגע מה שיהיה, נכון? ככה עובדת מלוק, כבר ראינו את הדבר הזה, אין לנו פה הרבה מה לחדש. עכשיו, ריאלוק בודקת בזיכרון האם יש מקום לתוספת ההקצאה החדשה לאחר ההקצאה הישנה, מה הכוונה? אז ככה, נכון עכשיו, בזיכרון עצמו הוא בא לפה, הוא אומר, רגע, זאת ההקצאה הישנה. אז בואו ננסה דבר ראשון, אני אנסה לחפש עוד תא אחרי, כי אנחנו צריכים פה תא אחד, נכון? יש לנו פה שניים, ואנחנו רוצים להוסיף לו בסך הכל עוד אחד. אז הוא אומר, בואו נראה אם יש לי פה מקום לעוד תא אחד, שאני אוכל להוסיף להקצאה הישנה, וככה למעשה אני שמרתי כבר למעשה על ההקצאה הקודמת, נכון? ולא עשיתי פה שום שינוי, שום דבר. אני רק מוסיף פה עוד תא אחד שאני אקצה, שכמובן באותו גודל של הטיפוס שלנו, אני אקצה פה עוד אחד, והכל טוב ויפה, עכשיו יהיה לנו באמת שלושה תאים מוקצים כמו שרצינו, נכון? אז מה קורה לנו במקרה הזה? אז בואו נסתכל. אז הוא כביכול, זה כאילו כמובן מריאלוק, נכון? ריאלוק למעשה עכשיו הצליח נגיד, הוא מצא בזיכרון נוסף,
אחרי באמת הקצאה הקודמת, הוא מצא לנו, ומה שקורה, יש לנו בפועל עכשיו שלושה תאים מוקצים. ומה קורה לנו? מי מחוזר לנו למצביע עצמו של ריאלוק? אז בואו רגע נעשה לנו. אז ריאלוק גם כן מוחזר אליה כתובת של תחילת התואר צ'אנק, נכון? אוקיי, איך אני אעשה שזה לא יפריע? הייתי צריך טיפה קצת תאולור שנה בכל מקרה. אז מה קורה לנו? אתם יכולים לראות אותה הכתובת. כלומר, במקרה הספציפי הזה, שריאלוק הצליחה למצוא מקום אחרי הקצאה הישנה בהמשך בזיכרון, נכון? באותו הוא כאילו אחד אחריו. אז מה שקרה? הוא פשוט הקצה לו את המטה אחרי זה, הוא השאיר את כל הדברים אחר כך, ופשוט הוא מחזיר את התחילה של, של אותו הצ'אנק, רק שכמובן, הפעם הכתובת עצמה, אתם מבינים שזה יהיה גודל של שלושה תאים. שלושה תאים כמובן כפול לטיפוס עצמו. אז זה המקרה הראשון. עכשיו בוא נגיד, והתנאי הזה לא מתקיים. אז שיניתי. קודם כל זה אותו מלוק, הוא צריך להקצות לנו, אוקיי? כי הוא באמת עדיין גודל 2 וכל טוב יפה. מה ששיניתי פה זה למעשה את כמה שאני רוצה להרחיב עם ריאלוק את הגודל החדש. כלומר היה פה מקודם 2 פלוס 1. עכשיו אמרתי אני רוצה לעשות 2 פלוס 2, כלומר 4. עכשיו מה קורה? הוא יבוא לפה, נכון? הוא יחפש פה, הוא אומר, יופי, יש לי תא 1, אבל זה לא מספיק לי, רציתי שני תאים. נכון? אז הוא לא מצא לי פה למעשה זיכרון. פנוי אחרי הקצאה הקודמת, אז בואו נעבור למקור במקרה הזה. כלומר הבדיקה הראשונה לא צלחה. אז אנחנו עוברים לבדיקה, כאילו ריאלוק עוברת לבדיקה השנייה, כי היא עושה כביכול else if. אז בואו נקרא, בדיקה שנייה, אם הראשונה לא צלחה, ריאלוק מחפש מקום בזיכרון שיתאים לסכום ההקצאה הישנה פלוס התוספת. אז שיניתי פה רגע את הציור. אוקיי, נכון, כרגע זה אותו המלוק שעשינו מקודם. אמרנו, הוא לא מוצא כרגע מקום, כי חסרנו פה אותה אחד, נכון? אז מה הוא עושה? הוא מחפש רגעות בזיכרון, תפוס, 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 תפוס. יופי, אנחנו מגיעים למשהו שאולי יכול להיות. אז בואו נראה, אנחנו צריכים בדיוק 4 תאים, שכל פעם, כביכול זה 4 כפול 4, אבל לא משנה. אז 1, 2, 3, 4, וואי, מצאתי, נכון? אז מה קורה לנו שלה במקרה הזה, אוקיי? אחרי שהוא מצא לנו מקום בזיכרון, בגלל שהוא לא מצא לנו מקום להרחיב מאותה הקצאה קודמת. אז בואו נקרא. במידה והוא מוצא, הוא מקצה את סכום ההקצאה החדשה במקום הזיכרון הפנוי שמצא. אז נעשה פה שלב שלב, אוקיי? כאילו איך זה למעשה עובד. אז בואו נשים פה כזה, אז מה הוא עושה? פעם, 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 פעם. אוקיי? אז כלומר הוא מקצה לנו את אותם 4 תאים, כמובן כפול 4 בתים. בכל מקרה הוא מקצה לנו אותם, זה לפי מה שכרגע אנחנו באמת קוראים. עכשיו מה הלאה? הוא מעתיק את תוכן ההקצאה הישנה. אז בוא נגיד רגע לצורך העניין שבהקצאה הישנה היה לנו שם, אמרנו נגיד 1 ו 2, נכון? אז עכשיו מה קורה? הוא מצא לנו מקום, הוא מקצה לנו אותו. עכשיו הוא רוצה להעתיק את מה שהייתה בהקצאה הישנה למקום החדש, כמובן ביחס של אותם מקומות, נכון? אז מה שקורה לנו, נו, זה מפריע לי. אז פה יש לנו 1, יהיה לנו, ופה יהיה לנו 2. אוקיי? אז הוא מעתיק. הלאה, בוא נראה מה הוא ממשיך עוד לעשות. הוא בנוסף משחרר את ההקצאה הישנה. אוקיי? נכון? כי כמובן עכשיו, אחרי ש... זה כמו שתמיד אנחנו רוצים להגיד עם המשתנה טמפו משהו לצורך העניין, אותו רעיון. אחרי שאנחנו מעתיקים וכל זה, אחרי זה כבר זה לא רלוונטי, גם פה אותה הקצאה ישנה לא רלוונטית, כי אנחנו בכל מקרה עובדים המורחבת, וגם בכל מקרה העתקנו את תוכן אותה הקצאה ישנה, אתם רואים אפילו לאותם המיקומים, אז אנחנו יותר לא צריכים את ההקצאה הישנה, ולכן ריאלוק משחררת את ההקצאה הישנה מהזיכרון. אז בואו נגיד לצורך העניין, אנחנו נשחרר את זה. אוקיי. עכשיו העלה מה היא המשיכה לעשות. והוא יחזיר את כתובת הבית הראשון של הצ'אנק, כמובן החדש, היכן שהוקצה בזיכרון במקום החדש. מה הכוונה? אז בואו נגיד שפה זה היה 100, בואו נזרוק שפה זה 200, אוקיי? לצורך הפשטות. אז בואו נגיד שזה 200. רק אני אעלה טיפה למעלה. אז מה קורה לנו? אז קודם כל מבחינת המלוק PTR, כמובן שהוא עדיין יצביע לפה. נכון, אמרנו שזה לא קשור לאיפה הוא מצביע,
אלא אם שוחרר הזיכרון או לא. אז הוא עדיין יצביע לנו לפה. לעומת זה הפעם, ריאלוק לא יצביע לנו גם כן לפה, הוא יצביע לנו על הבית הראשון של הצ'אנק החדש שהוא הצליח להקצות, והוא יצביע לנו לפה. בסדר? אגב, אתם יכולים לראות ולהבין, נכון? כאשר אנחנו עשינו את הדבר הזה, נכון, של מלוק ואז את הריאלוק, ובסוף עשינו רק פרי, נכון? אז למה עשינו גם אגב פרי רק לכתובת שחוזרה מריאלוק? כי אמרנו, הכתובת שחוזרת מריאלוק כרגע יכולה להיות בינתיים, כדי לוקרנו את השלישי, אבל בינתיים יכול לקרות אחת משני המצבים. מקרה ראשון, שהוא מצליח נגיד להרחיב את מלוק, נכון? או אפילו לא להרחיב, אפילו גם נגיד להקטין, הוא כמובן יהיה באותו הצ'אנק. כלומר, יוחזר לנו למעשה בתכלס אותה הכתובת, נכון? אז המקרה הראשון שאנחנו מקבלים את אותה הכתובת, כמו של שתחילת הזיכרון, או תחילת, לא תחילת הזיכרון, תחילת הצ'אנק, אוקיי? כמו של מלוק, יהיה גם כן בריאלוק, יהיה אותה כתובת. אז כמובן, אם אנחנו עושים פרי, אז זה לא משנה על מי מביניהם נעשה, זה אותו הדבר. מקרה שני שיכול לקרות, אמרנו, כמו המקרה עכשיו שאנחנו מדברים עליו עכשיו, כאשר הוא לא מצא מקום להרחיב, אז הוא מחפש מקום אחר, בוא נגיד שהוא מצא, כמו שעשינו פה, והוא אמרנו, אז מה למעשה הוא עושה? הוא עושה בעצמו כבר את הפרי, נכון? למה? כי הוא מעתיק קודם כל את התוכן עצמו, הוא מקצה כאילו, הוא מעתיק את התוכן, ואז הוא עושה פרי. אז מה ההיגיון שנעשה פה פרי, אם זה כבר משוחרר? אתם מבינים? זה עושה זה כבר לבד, אז לכן אנחנו עושים פרי רק על מה שהוחזר מריאלוג. אז זה לגבי הערה הזאת. אם בשתי הבדיקות ריאלוק לא הצליח למצוא מקום לסכום ההקצאה החדשה, כלומר שלנו פה אתם רואים if, else if, אז יש לנו פה אנחנו מבצעים את האלס, הוא יחזיר נל. מה הכוונה? בואו נראה את המקרה. יש לו פה נגיד את המלוק עצמו, נגיד והוא הצליח, הכל טוב ויפה. עכשיו אנחנו אומרים לו ריאלוק, נכון? אנחנו רוצים להוסיף על זה עוד 2, אוקיי? אז הוא בא לנסות להרחיב, אמרנו שזה הדבר הראשון, לא מצליח. מה הוא עושה דבר הבא? הוא מחפש מקום אחר שיוכל לעשות את ההקצאה, את הסכום של ההקצאה החדשה. כלומר, את ההקצאה הישנה בתוספת ההקצאה החדשה. מה הוא עושה? כלומר, 4 תאים. אז הוא בא נגיד לפה, הוא אומר, רגע, זה ריק, יפה, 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 לא יפה. למה לא יפה? כי יש לנו פה רק 3 תאים ואנחנו צריכים 4. כלומר, כל הזיכרון כרגע תפוס. הוא לא יכול לבצע את ההרחבה עצמה שהוא היה אמור לעשות עם ריאלוג, נכון? אז מה קורה במקרה הזה? כי אנחנו, גם הבדיקה הראשונה לא צלחה, כאילו מה זה לא צלחה? תוצאה עצמה לא צלחה, תוצאה שנייה לא צלחה, אז אנחנו מגיעים לאלס, ומה שקורה פה למעשה, הוא פשוט מחזיר לנו נל, שזה אומר, הוא לא הצליח לבצע את ההקצאה החדשה שרצינו עם ריאלוק. טוב, אז עכשיו, כמו שדיברנו על, נכון, איך ריאלוק עובדת, אז אמרנו, אם אנחנו מדברים שהגודל החדש ששלחנו הוא גדול יותר מההקצאה הקודמת, אז בואו ניקח עוד מקרים. אז המקרה של עכשיו, כאשר הגודל החדש שאנו שולחים לריאלוק, שווה לגודל ההקצאה הישנה. מה הכוונה? בואו נגיד שעכשיו מה ששלחנו למלוק זה להקצות לנו שני תאים, וריאלוק, אנחנו אומרים לו, קח את מה שהיה כמובן במלוק, ושוב תקצה לי בדיוק את אותם שני תאים, אוקיי? אז מה למעשה קורה? הוא לא יוצר איזשהו מלוק חדש ומעתיק וכל הדברים האלו, אלא הוא יעיל יותר. מה הוא עושה? הוא פשוט מחזיר את הכתובת של ההקצאה הישנה. איך הוא עושה את זה? בואו רגע נסתכל. אם זה כביכול פה המלוק של השתיים, אוקיי? ואנחנו פה, גם פה עושים פה גם כן שתיים, אז מה שיקרה, נכון, הרי בסופו של דבר שלחנו לו את הכתובת הזאת, נכון? אז בפועל מה שהוא עושה, ריאלוק יחזיר לנו את זה. ומה זה זה? אמרנו שזה הכתובת למעשה של הצ'אנק עצמו, של ההקצאה הקודמת. נעבור למקרה הבא. אז כאשר הגודל החדש שאנו שולחים לריאלוק הוא 0, וכמובן הגודל של ההקצאה הישנה שלנו הוא יותר גדול מ-0, כלומר הקצנו שם משהו, אז מה הוא עושה? הוא פשוט מנקה את ההקצאה הישנה. בואו נסתכל. הכוונה משהו כזה, בואו נגיד שיש לנו פה איזשהו מלוק, אוקיי, הקצנו ובלה בלה בלה, הכל טוב ויפה. ואז אני שולח פה, נכון, את אותו מצביע, שמתי אותו פה על ריאלוק, אבל אני שולח הפעם פרמטר 0, אז הוא שיש פה, כמובן זה כפול 0, אז בכל מקרה 0, אבל בכללי יש פה 0, אוקיי? בפרמטר השני, אז מה זה למעשה עושה? זה פשוט עושה לנו פרי על ההקצאה הזאת. אז אם אתם רוצים, בואו נעשה גם בדיקה בעצמנו. אפילו נעשה את זה כאן, נעשה את זה פה גם פה 0, נעשה פה 0-10.
אז פה יש לנו עכשיו כתובת. אז הנה זה כרגע נמצא פה. נוחץ F10, זה אפילו כבר התחיל לנו אותם. ועכשיו אני עושה ריאלוק עם הגודל החדש שהוא 0. ראיתם מה הוא עושה? הוא למעשה ניקה את ההקצאה הישנה. תראו משהו מצחיק, בגלל שאני נמצא על זום, אתם רואים, אני ב-27% מעל מה שזה אמור להיות, ולמה אני עושה את זה? כי המסך שלי קטן, אז אני רוצה לראות את זה בצורה נורמלית. אז כמעט ושכחנו פה את החלק הזה למטה, שזה כמובן גם כן מאוד חשוב. אז אנחנו בכללי דיברנו על מקרה שהגודל החדש שלחנו לריאלוק גדול מההקצאה הקודמת, וגם דיברנו שהם שווים, ודיברנו שאנחנו שולחים לריאלוק 0, ולמעשה היה גודל בהקצאה הישנה. דיברנו על המקרים האלו, אבל לא דיברנו על המקרה שהגודל החדש שלחנו לריאלוק קטן מההקצאה הקודמת, אוקיי? שזה מה שעכשיו אנחנו נעשה, מה הכוונה? אם יש לנו פה נגיד במאלוק, אוקיי? נגיד אנחנו רוצים להקצות מקום לשני אינטג'רים. בסופו של דבר השתמשנו רק באחד, וזאת אומרת שיש לנו כרגע סתם מקום שלא נוצל בזיכרון שהקצינו. בגלל שזה זיכרון דינמי, אמרנו אותו דבר, כמו שלהגדיל, אנחנו גם כן יכולים להקטין. אז איך אנחנו עושים את זה? קוראים לריאלוק. אם אנחנו קוראים לריאלוק, כמובן עם אותה כתובת של אותו, מה שחזר פה מאותו הקצאה הקודמת. אבל מה אנחנו עושים את זה כדי לשנות? אנחנו יוצרים את הגודל החדש, והגודל החדש אנחנו פשוט מקטינים אותו. מה הכוונה? אתם רואים? אני רוצה נגיד להקטין אותו באחד, אז כביכול נרושם פה אחד. כביכול, כמובן הייתי לפי מה שקרשמתם מקודם, שההקצאה החדשה שאנחנו מובילים לריאלוק, שזה הפרמטר השני, הוא למעשה סכום או הפרש. אז במקרה הזה הוא הפרש, ומה הוא הפרש? אם ההקצאה הקודמת הייתה נגיד 2, אנחנו עכשיו רוצים את ההקצאה החדשה 1, אז למעשה פעם זה יוצא לנו ההפרש, אוקיי? שזה למעשה יוצא לנו 1. בפועל, אז בואו נקרא מה זה עושה, וגם כנראה כן זה בציור, ואחרי זה גם כן נדבק את התוכנית כדי שנבין. אז בואו נראה. כמובן, קודם זה ברור שאנו נעבוד על אותו הצ'אנק, כי הגודל החדש קטן מההקצאה הקודמת. מה הכוונה שלי במילים האלו? נכון, מקודם אמרנו, יכול להיות להיות לנו, נגיד, כאשר אנחנו מדברים על המקרה שאנחנו שולחים לריאלוק גודל חדש שהוא גדול מההקצאה הקודמת, אז יש לנו פה כמה מקרים לפי כמה בדיקות. אמרנו שהבדיקה הראשונה היא בודק אם כביכול הוא יכול להרחיב את זה, אם לא, הוא הולך לחפש מקום חדש, ואם גם לא שם, הוא מחזיר נעל. אבל בכללי, אנחנו צריכים כאילו כרגע להבין שבמקרה הקודם כאשר אנחנו מנסים להרחיב, יכול להיות שאנחנו לא נעבוד על אותו הצ'אנק, וראינו גם שיכול לקרות מצב, אם הוא לא מוצא פה מקום להרחיב, כמו במקרה השני נגיד, אז מה שהוא עושה, הוא למעשה מוצא מקום חדש, הוא מעתיק את מה שהיה לנו בהקצאה הקודמת, למיקום כמובן הזה, במקום הזיכרון החדש שהוא מצא, בהקצאה החדשה, ואז הוא מנקה את ההקצאה הקודמת, נכון? והוא ממשיך עם ההקצאה השנייה. כי הוא ממשיך פה עם הדבר הזה. ומה שקורה, הוא מחזיר את הכתובת של הצ'אנק החדש. כלומר, הכתובות של הצ'אנקים לא יהיו זהים, נכון? בין הכתובת של ההקצאה הקודמת לכתובת של ההקצאה החדשה. אבל כאן, כאשר אנחנו מדברים על זה שמה שאנחנו שולחים לריאלוק הוא בוודאות קטן יותר מההקצאה הקודמת, אז אם נפיל ליגיון בריא, מה קורה לנו? בוא נגיד שיש לנו פה עכשיו, נכון? רק אני שנייה אחת לא צלעתי לפה. אז בוא נגיד שיש לנו מאותו המלוק, נכון? אז הקצינו שתי מקומות, אוקיי, התחלנו למעשה רק אחד, אנחנו רוצים עכשיו להעיף את זה, אז אנחנו קוראים לריאלוק עם ההפרש עצמו, ועכשיו מה קורה? אנחנו יודעים בוודאות, בגלל שהריאלוק עצמו, אנחנו הולכים להקטין פה משהו, אז כמובן, אין לנו אפילו מה לחשוב, אנחנו נשאר באותו הצ'אנק. לא יכול להיות לקרות לנו מקרה שאנחנו נקבל פה כתובת אחרת, נכון? כי אין פה אפילו מה צריך להסתכל, פשוט להבין את ההיגיון. למה עוד הפעם? כי אנחנו יודעים, אם בוודאות יש פה איזשהו צ'אנק שהגודל שלו נגיד כרגע שתי תאים, אני כרגע רוצה למחוק אחד, אז מה ההיגיון בזה שאני אצור או אחפש מקום חדש בזיכרון ויהיה לנו פה כתובת אחרת? כמובן זה לא הגיוני וזה כמובן לא עובד ככה. מה שקורה בפועל, אנחנו נקבל בדיוק את אותה הכתובת פה בחזרה, אוקיי? כמובן אחרי זה אנחנו נדבק ואנחנו נראה את זה, אבל בואו נמשיך. מה היא הולכה ועושה? ריאלוק תשחרר את ההפרש של ההקצאה הישנה, כתבתי פה השנה, אבל לא משנה, מההקצאה החדשה. מה הכוונה? מה שהיא עושה, עכשיו רואים את הדבר הזה, אז בפועל, בואו ניקח לנו את המחק, נעשה אותו בלבן, מה שהיא עושה, היא משחררת לנו את אותו התא הזה שלא היינו צריכים במקרה שלנו, נכון? זה מה שזה בדיוק עושה. וכמו שאמרנו, היא תחזיר את כתובת של ההקצאה הישנה, שוב, כי זהו אותו הצ'אנק, נכון? כמו שרק הסברנו, אין לנו פה מה לחשוב שאנחנו הולכים למקום אחר, אנחנו משתמשים באותו הצ'אנק, כי אנחנו ההפך, אנחנו רק מקטינים אותו, אז אין שום סיכוי בעולם שייתן לנו פה כתובת אחרת. אז לכן אנחנו נקבל
כמובן את אותה הכתובת. בסדר? עכשיו בוא נראה איך אנחנו רגע מדבקים את זה. אז אני נלחץ רגע F10. הנה, קיבלנו פה כתובת. אז הנה, זה הדבר הזה. אני לוחץ פעם פעם F10. אפשר לראות, מילינו פה רק תא אחד מבין השתיים. כלומר, זה סתם מקום מבוזבז כרגע בזיכרון שמישהו אחר יכול לתפוס אותו. אז חבל לנו, בגלל זה אנחנו קוראים לריאלוק. אני לוחץ על זה. אוקיי, מה קרה לנו? אתם רואים? הוא שחרר לי פה את הזיכרון. אתם רואים שלמעשה עשה לי גם כן את ה-FD הזה, שזה כביכול מראה לנו שזה כביכול שוחרר. לפי עכשיו Visual Studio כאן מראה לי, לפי מה שאני רואה. אז אתם רואים, הוא למעשה שחרר לנו, ועכשיו אתם גם יכולים לראות מה יחזור לנו מריאלוק. אתם יכולים לראות שהכתובת שהוחזרה ממאלוק, וגם כן הכתובת שהוחזרה מריאלוק, הן כתובות זהות. למה? כי אנחנו עובדים על אותו הצ'אנק. בואו נקרא שלנו פה הערה חשובה. ריאלוק עובדת רק על זיכרון שהוקצה דינמית. או על, כמו שנגיד ששלחנו לריאלוק את נעל, אז זה למעשה עובד לנו כמו מאלוק, נכון? אלו שני המקרים היחידים שריאלוק יכולה לעבוד. למה? כי אלו המקרים היחידים שהיא יכולה לעבוד עם זיכרון דינמי. וגם כן, אסור לשלוח לה משהו שלא הוקצה דינמית, אחרת נקבל שגיאה בזמן ריצה. אז בואו רגע נסתכל. בואו נגיד, יש לי פה איזשהו מערך, אוקיי? נגיד הגודל שלו הוא 2, זה כרגע פה נמצאים מערכים. בוא נגיד אותו רעיון כמו מה שעשינו מקודם, שאנחנו רוצים נגיד להגדיל את המערך הזה ל-3 נגיד, ל-4, לא משנה, אני רואה פה אחדתי בו 3, אז שיהיה. אז מה אנחנו עושים? אז בוא נגיד, למרות שגם את זה אפילו לא הייתי חייב, נגיד שאני עושה פה איזשהו פוינטר שמצביע לנו על המערך, נכון שיצרנו. גם כן לא הייתי חייב, הייתי גם אותו מקרה יכול גם נגיד להעלים את הדבר הזה כדי להסביר לכם. ופשוט לשלוח פה כביכול את ARR, זה בדיוק אותו הדבר, זה מקביל אחד לשני, אין הרבה הבדל. אז בוא נגיד אני מדבר על אחד משני המקרים האלו, שכמובן שני המקרים האלו הם טעות. כי אנחנו שולחים למעשה לריאלוק, נכון? זיכרון שלא הוקצה בצורה דינמית, נכון? כי המערך פה, נכון? איך הוא נוצר? זה למעשה זיכרון סטטי, נכון? כי עוד הוא חושב, עוד לפני בכלל, בזמן קומפילציה, לא בזמן ריצה. אז לכן זה לא זיכרון דינמי. אז במקרה הזה שאנחנו שולחים זיכרון סטטי, נכון? ואנחנו כביכול אומרים, אנחנו רוצים לנסות להגדיל אותו. כמובן, עוד הפעם, ריאלוק, כבר לפי ההגדרה שלמדנו, היא יכולה לשנות את גודל הזיכרון המוקצה באופן דינמי. אז מה יקרה אם אנחנו ננסה להגדיל עכשיו עם ריאלוק זיכרון שהוקצה בזיכרון סטטי? אז בואו נראה מה יקרה לנו. בום! ראיתם איזה שגיאה? זה שגיאה זמן ריצה. בואו נמשיך. קצת דיברנו על זה, אבל אחרי כתבתי את זה בצורה מסודרת, אז בואו נקרא. מה מחזירה ריאלוק? אז במידה והקצאה הצליחה, כתובת של תחילת הבית הראשון, או תחילת הצ'אנק, שהצליחה להקצות בזיכרון. וזה לא משנה על איזה מקרה אנחנו מדברים. אם זה הבדיקה הראשונה, נגיד, הצליחה, ואנחנו נמצאים על אותו הצ'אנק, אנחנו פשוט נקבל את הכתובת של אותו תחילת צ'אנק שלמעשה, שזה הכתובת של ההקצאה הקודמת. או שלצורך העניין, אם היא לא מצאה מקום, נכון? אבל כן, בסופו של... כי היא לא מצאה מקום ב... להרחיב, נגיד, את ההקצאה הקודמת, והיא צריכה לעבור למעשה, נגיד, לחפש מקום אחר בזיכרון ולהעתיק את ההקצאה הקודמת לשם, ונגיד, והיא מצאה. אוקיי? כלומר, עם התנאי של הבדיקה השני מתקיים, אנחנו גם כן נקבל כתובת של תחילת הצ'אנק, פשוט אנחנו נקבל כתובת של תחילת צ'אנק של זיכרון, במיקום חדש שנמצא בזיכרון ולא אותו כתובת כמו שהראינו. אז זה לגבי זה. עכשיו מה קורה במידה והקצאה לא הצליחה? אז יוחזר לנו נל. עכשיו בכללי מה מחזירה הריאלוק? אוקיי, איך היא למעשה מוגדרת? היא מוגדרת שהיא מחזירה את הטיפוס וויד כוכבית. אוקיי, כבר דיברנו עליו, זה טיפוס כביכול בשביל לרשום בצורה גנרית. ולמה עשו את זה עוד הפעם? כי אין טעם לרשום את אותה פונקציה מיליון פעם עבור כל טיפוס כזה או אחר, רושמים את זה פעם אחת עבור וויד כוכבית, ואז המתכנת עצמו שהוא רוצה להקצות עם ריאלוק מחדש איזשהו משהו, פשוט הוא נותן לו את הטיפוס עצמו. כמובן במקרה הזה הוא כבול לטיפוס, סליחה, של
ההקצאה הקודמת, אבל זה העיקרון עצמו בקשר לבואית כוכבית. הצלחנו ללמוד את ריאלוק יחסית מהר, הרבה יותר ממה שחשבתי, וזה כמובן בזכות שכתבתי את הכל בצורה מסודרת ועברנו כל פעם חלק-חלק. יצא שעשינו את זה בדיוק ב-36 דקות, אז זה מאוד נחמד. אז יש לנו עכשיו גם זמן, אפילו בשיעור הזה, כבר לראות את ה-upgrade שאנחנו עושים לתוכנית הזאת של מה שעשינו פה עם ה-grades, עם הציונים. אז קודם כל טיפה קצת נזכר כמובן מה עשינו ומה עכשיו אני רוצה להוסיף ולמה המטרה שאני נגיד כביכול מוסיף. וגם אפילו מה יהיה אפשר לשפר את זה בעתיד, אבל שכמובן לא נראה פה, רק נדבר בכללים מה אפשר לעשות. אז בואו נסתכל. אז אמרנו בכללי התוכנית עצמה מה היא עושה, היא מקבלת למעשה איזשהו מספר, נכון? מספר N. אותו מספר N זה אומר לנו למעשה כמה ציונים אנחנו רוצים כרגע להכניס, ואנחנו לוקחים בחשבון שעוד אחד אנחנו נצטרך לשים מיותר, בשביל שהוא יהיה לנו כביכול הסם, שזה יהיה למעשה הגרייטס במקום 0 במערך שלנו. ואז אנחנו קולטים את אותו N. עכשיו, למעשה לתוך המצביע שקראנו לו גרייטס, אנחנו מכניסים את הכתובת שחוזרת ממעלוק, והכתובת שחוזרת ממעלוק אנחנו מביאים את הגודל בבתים, והגודל בבתים זה המספר ה-N, כלומר מספר הציונים שאותו אנחנו רוצים לקלוט כפול הטיפוס עצמו שזה אינט, ומפה הכל ידוע, כמובן זה אית כוכבית כי זה כמו המצביע עצמו, וגם כן המצביע עצמו הוא מטיפוס אינט, הכל טוב יפה. עכשיו אנחנו בודקים באמת שמה שחזר לנו ממעלוק חזר בצורה תקינה ובאמת הוא הצליח להקצות, לכן אנחנו בודקים עם נל, אם לא אנחנו מחזירים למיין עצמו אחד ויוצאים מהתוכנית. במידה והוא הצליח להקצות, אז בגלל שאנחנו נמצאים במלוק ולא בקלוק, ואנחנו רוצים שהאיבר הראשון של המערך שלנו של גרייט יהיה שם אפס, אז אנחנו צריכים ממש בפורש לכתוב את זה. לא משנה אם בתוכנית אני אעשה if שגרייט, אם כאילו i שווה לאפס, אז תעשה לי ככה, או לצורך העניין ולפשוט יותר, אני פשוט ממש רושם במפורש, גרייט במקום אפס, כלומר גרייט במקום הראשון שלו, יהיה שווה לאפס, והוא יכיל לנו למעשה את הסם שלנו, בסדר? אנחנו עושים אחרי זה לולאה שעוברת מ-1 ועד לסוף המערך שכביכול יצרנו בצורה דינמית, ואנחנו רוצים להכניס לשם דברים. מה אנחנו רוצים? אנחנו כל פעם אומרים למשתמש, תכניסו לפה ציון, ואז אנחנו אומרים עם סקנף להכניס לנו לתוך האלמנט הראשון, אתם רואים, זה הכתובת של האלמנט, סליחה, לא, ולא האלמנט הראשון, בכלל אמרתי זה לא נכון, תכניס לנו לכתובת של איזשהו אלמנט מסוים שכמובן הוא לא הראשון כי זה הראשון, כלומר ממיקום אחד שזה למעשה השני ומעלה, תלוי לפי ה-I שלנו. ובסופו של דבר כל פעם תסכום לנו לתוך גרייטס במקום 0, שזה למעשה כביכול הסם, את מה שאנחנו קולטים כל פעם את הציונים עצמו בתוך הלולאה. כלומר, כרגע יהיה לנו למעשה הסכום עצמו של הציונים. עכשיו אנחנו פה הולכים להדפיס את הממוצע, וכבר הסברנו את החישוב עצמו, אנחנו פשוט לוקחים את הגרייד במקום 0 שזה למעשה הסם שלנו, ואנחנו מחלקים אותו ב-N מינוס 1, ולמה מינוס 1? כי תזכרו, לקחנו תא 1 שאנחנו שומרים בתוכו את הסם עצמו, ואנחנו צריכים לראות מפה 1, ולכן זה הסכום עצמו של ה-Average. עכשיו, זה עד לפה מה שעשינו, עשינו את זה עם מלוק, עשינו את זה עם קלוק. עכשיו, בואו נגיד ואנחנו רוצים כזה דבר. אנחנו כרגע מדברים, נכון, בזמן ריצה. נכון, מה שאנחנו, המטרה של ריאלוק עצמה זה שהיא יכולה לשנות איזשהו זיכרון שהוא קצת דינמית כבר במהלך הריצה, היא יכולה לשנות, להגדיל אותו, להקטין אותו. אז בוא נגיד אני עכשיו, כרגע כבר הקלדתי כמות של ציונים מסוימת, נכון, שאני רוצה לחשב את הממוצע, אבל פתאום רגע, אופס, אני רואה שיש לי פה עוד ציון, יש לי פה עוד איזשהו ציון אחד או שתיים או לא יודע כמה, שאני רוצה לצורך העניין להוסיף, אוקיי? ועכשיו אני אומר, מה, אני עכשיו אתחיל את כל התוכנית מחדש ואת כל הסיפור הזה? אז לא. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעזר ביכולת של ריאלוק להגדיל לנו את אותו זיכרון דינמי שאנחנו הקצינו בזמן ריצה, וכל עוד כמובן לא סגרנו את התוכנית עצמה, וגם הוא ישאל אותנו אם יש לנו למעשה משהו להוסיף, אז נוכל להוסיף עוד ציונים ולחשב את הממוצע עצמו, וגם אפילו בלי צורך ליצור איזשהו מלוק חדש, או ליצור איזשהו מערך חדש או חישוב מיותר, שאנחנו נראה באמת איך אנחנו עושים את זה. את התוכנית עצמה גם כן אפשר לשפר, שאני כמובן אחרי זה אני אסביר את זה, אבל קודם כל בוא נבין את מה שאנחנו כרגע רואים מול העיניים. אז אני, יש לי פה איזשהו משתנה חדש, קראתי לו N2, ואני שואל את השאלה, האם יש לך עוד ציונים נוספים, כאילו כמובן אחרי שהוא כבר, הדפסתי כבר את ה...
את האברג' הקודם שלנו, אוקיי? את הממוצע הקודם. עכשיו אני שואל, נגיד במקרה שאני אומר, כרגע התוכנית עצמה עדיין לא נזכרה, אוקיי? היא ממשיכה הלאה, והיא שואלת אותנו אם אנחנו רוצים להכניס עוד ציונים. אז אם אני אלחץ 0, זה אומר לי no, כלומר אני אין לי עוד ציונים להכניס, ואז זה למעשה סוגר את התוכנית והכל, אבל יכול להיות שאני אומר, אופס, באמת שכחתי פה איזשהו ציון, ואני אומר yes. אז עכשיו במקרה של ה... מה שעשיתי פה, בצורה הכי קלה שאפשר לעשות, זה לבחור לא משנה איזשהו מספר בעולם, איזשהו מספר בעולם שכמובן בתחום האינטג'ר, ורק שלא יהיה שווה ל-0, אוקיי? כי 0 אומר לנו no. בסדר גמור. עכשיו, את הכמות החדשה של הציונים הנוספים שאנחנו רוצים להוסיף, נכון? כי יש לנו כבר את הכמות הקודמת שכבר חישבנו פה את ה-average. במטרה עצמה, אני רוצה פשוט שנחשב את ה-average החדש על ידי הסכום עוד של הציונים הקודמים, כי כמובן אני לא רוצה להקליד עוד הפעם מחדש את הציונים הקודמים, או להעתיק אותם אפילו או משהו כזה או אחר, אוקיי? אני רוצה ממש להשתמש עם אותו הסם, נכון? כי בסופו של דבר, אם אני לא עשיתי פרי, נכון? לא עשיתי פרי לאותו מצביע שקראנו לו great, אז בסופו של דבר עדיין מוכל שם עדיין הסכום, נכון? כי אני לא שיניתי אותו, אני עשיתי פה רק איזשהו חישוב לגבי העברת שרציתי לעשות באותו רגע, אבל אם אני אוסיף בפועל את הציונים החדשים לגריידס, נכון? אז עדיין זה המשיך לי את הסם איפה שעצרתי אותו. ולגבי ה-N עצמו, אנחנו כמובן צריך לשנות אותו לפי היחס החדש. אנחנו עוד שנייה נראה, אני רק שנייה חצי הצורך, יש לי טלפון. אז יש לנו פה את המשתנה הזה N2, ועכשיו כמו שאמרנו, אנחנו שואלים אם אנחנו רוצים להוסיף עוד ציונים, אז בואו נגיד שלחצנו עכשיו על yes. זאת אומרת שאנחנו רוצים לקלוט ל-N2 את התוספת, כמה למעשה אנחנו רוצים להוסיף עוד ציונים מעבר למה שהיה לנו מקודם, אוקיי? זה רק התוספת עצמה. ופעם פה אנחנו לא צריכים להוסיף פלוס אחד, ולמה לא? כי בהתחלה עשינו פלוס אחד כי רצינו שאתה הראשון במערך ישמור לנו את הסם, ופה אנחנו כמובן לא עשינו פרי, אנחנו משתמשים באותו אותה, אז אין לנו טעם כמובן סתם לעשות פה פלוס אחד עם אותה מיותר. אז אנחנו ממש, המספר עצמו שאנחנו רוצים להוסיף, זה מה שאנחנו קולטים לפה. עכשיו כמו שאמרנו, אנחנו עושים בדיקה לגבי אם זה no או yes, אז אם באמת זה no, אוקיי? אני אומר, אם n2 שווה למעשה ל-0, אז תצא לי מהתוכנית, אוקיי? כי זה כמו שהיינו לוחצים כביכול ל-no. כל מקרה אחר, מספר אחר, למרות שלא לקחתי פה בחשבון, אם כביכול אתם עושים נגיד תו או משהו כזה או אחר, אבל כרגע אני זורם, אני רוצה שתהיה לא תוכנית מושלמת, אלא רק שנבין את הפואנטה. אז בכל מקרה, אז אם אנחנו לוחצים כביכול מספר אחר, אז מה שקורה זה ממשיך לנו בתוכנית. עכשיו, מה זה ממשיך לנו? מה ירשום לי? זה ירשום לי שכמה ציונים אני רוצה להוסיף, אוקיי? עכשיו, כמה ציונים אני רוצה להוסיף? אמרנו, הדבר הזה ישמר לי, אמרתי שאני אעשה את זה, אגב, באותו משתנה, אוקיי? אז ב-N2, אוקיי? אני למעשה משתמש עם אותו המשתנה, גם פעם ראשונה להגיד yes or no, ופעם שנייה, כאילו, אם אני... את התוספת של כמה ציונים אני רוצה כרגע עוד להמשיך לקלוט, אוקיי? השתמשתי באותו משתנה כי אחרי השימוש עם yes ו-no, אז אין לי מה לעשות איתו. סתם ליצור עוד משתנה, אין טעם. בכל מקרה, עכשיו בואו נסתכל. עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות? אמרנו, יש לנו פה את הזיכרון שהוקצה כבר בעבר, פה על ידי מלוק ושמור, מה זה שמור? וכביכול שפה מצביע עליו, נכון? אז מה אנחנו רוצים לעשות? עכשיו אנחנו רוצים, לצורך העניין, להגדיל, נכון? אנחנו רוצים להגדיל את אותו זיכרון דינמי, כי אנחנו רוצים להוסיף למעשה עוד ציונים, נגיד שלצורך העניין שכחתי להוסיף. אז בואו נראה מה אנחנו עושים. אני עושה מצביע חדש, אני קראתי לו New Grades, כמובן הוא מאותו טיפוס כמו המלוק והכל, אוקיי, אין לנו פה הרבה מה לחשוב. וגם כן פה תזכרו שהריאלוק עצמו מחזיר לנו void כוכבית, ואנחנו צריכים לעשות פה cast ל-int כוכבית, אותו דבר. ועכשיו בואו נבין את החישוב עצמו, מה אני שולח פה לריאלוק. אז קודם כל, דבר ראשון, הפרמטר הראשון, אנחנו שולחים לו את הכתובת שנמצא לנו במצביע של ההקצאה הקודמת, נכון? עד לפה מצוין. הפרמטר השני, טיפה קצת יותר מורכב, אבל אנחנו נבין אותו. בואו נסתכל על הפרמטר השני. מה הפרמטר השני אמרנו שהוא? הפרמטר השני זה ההקצאה החדשה שלנו. אמרנו שההקצאה החדשה צריכה להיות או סכום או הפרש, בקשר גם כן להקצאה הישנה, ביחס להקצאה החדשה. אז בואו נסתכל, אנחנו כרגע רוצים לעשות פעולת חיבור, נכון? אנחנו רוצים להגדיל את ההקצאה הקודמת. אז קודם כל נדבר על ההקצאה הקודמת. ההקצאה הקודמת, הגודל שלה, היה N, נכון? N זה גם כמובן כולל אותו התא הראשון, אוקיי? אז אין לנו בעיה, קוראים לו N. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להוסיף לו. מה אנחנו רוצים להוסיף לו? אנחנו רוצים להוסיף לו את
מספר ציונים מחדש שאנחנו רוצים להמשיך לקלוט, ואמרנו שזה נמצא ב-N2. אז זאת אומרת, אני לוקח את N, אני מוסיף לו את N2, אוקיי? וזה למעשה הסכום של הקצאה החדשה. שיש לנו את הסכום, אז עכשיו נשאר לנו רק לעשות, להכפיל את זה בטיפוס שאנחנו כמובן מדברים עליו, שזה INT, אז אני עושה Zeiss of INT. ואז כביכול עם הריאלו, כמו שאמרנו, שהיא לוקח, אחד היא עושה את הבדיקות עצמם, בדיקה ראשונה, אם היא יכולה את אותו, את אותו הצ'אנק, היא יכולה למעשה להגדיל אותו עם הזיכרון שם פנוי, אז למעשה הריאלוק תחזיר לנו, למעשה תקצה לנו את המקום הזה שפנוי, והיא תחזיר לנו למעשה את אותה הכתובת, כמו שנמצא, שחוזרה פה ממלוק, אוקיי? במידה והיא לא מצליחה למצוא מקום אחרי זה, אמרנו, היא עוברת לבדיקה השנייה, והבדיקה השנייה זה אם בכלל בכללי יש לנו בזיכרון איזשהו מקום פנוי, אם יש לנו פה איזשהו מקום פנוי, ובמידה ויש, אם העתיקה אמרנו, את מה שהייתה בהקצאה הישנה למיקום הנכון בהקצאה החדשה ומשחררת את, את ה, כביכול את אותו המעלוק, היא משחררת אותו וגם כמובן יהיה לנו את, את התאים, תא או תאים האקסטרה שרצינו לצורך העניין, אוקיי? וכמובן בריאלוק אנחנו נקבל כתובת אחרת מאותה כתובת שהייתה במלוק, כי זה כתובת של הצ'אנק החדש שלנו במיקום החדש בזיכרון. ואמרנו גם לגבי הפרי עצמו, לא משנה באיזה מקרה אנחנו מדברים, אם אנחנו מדברים על המקרה הראשון, כלומר הם מחזירים ריאלוק ומלוק אותה כתובת, ולכן אין בעיה שאני פשוט אעשה פרי על ריאלוק, כי גם בכל מקרה זה שחרר לי את המלוק עצמו. ואם זה המקרה השני שאנחנו מקבלים כתובת חדשה מריאלוק, אז אמרנו בכל מקרה לפי כאשר הוא מקצה מעתיק ואז משחרר, אז הוא משחרר את זה כבר כחלק מהפקודה שלו, מהפעולה שלו, ולכן מה שישאר לנו לשחרר זה רק את הריאלוק עצמו. אז טוב, אז אחרי שהבנו בקיצור מה אנחנו אמורים לעשות, נכון, הבנו את החישוב של הפרמטר פה השני, אז בואו נסתכל איך אנחנו עושים למעשה את הלולה, בואו נעשה טיפה להפעיל את המוח. אז ככה, נכון, אנחנו, כאשר שמרנו את הציונים הקודמים, זה נשמר לנו באלמנט הראשון במערך, בגרייס בקיצור במקום 0, ושם נמצאים לנו כל ה... ציונים הקודמים. עכשיו בואו נסתכל, למעשה כבר אפשר לראות פה בלולה הקודמת שעשינו, למעשה עד לאיפה נמשכו לנו אותם הציונים הקודמים, הם שמורים לנו עד למיקום של N-1, נכון? אז עכשיו כאשר אנחנו מדברים על התוספת החדשה של כמה ציונים אנחנו רוצים לקלוט, אז כדי שאנחנו לא נעשה בטעות override על הציונים הקודמים, אנחנו כמובן צריכים להתחיל את הלולה שלנו, ש-I עצמו יתחיל לנו, ממיקום אחד מעל מה שעצרנו במקודם, נכון? אז זאת אומרת, אם פה זה n מינוס 1, אז פה זה למעשה n, אוקיי? נכון, אם פה זה n מינוס 1, אז פה זה n. אז אנחנו יודעים מאיפה אנחנו מתחילים, השאלה איפה אנחנו מסיימים. אז איפה אנחנו מסיימים? אז תחשבו על זה. אם אנחנו מתחילים במיקום עצמו של n, אנחנו הוספנו לפה משהו שנקרא n2, אז למעשה בסופו של דבר אנחנו ממשיכים עד לסכום שלהם, נכון? עד לאחד פחות הסכום שלהם, אוקיי? אז זה למעשה ככה איך הלולה עצמה עובדת, בשביל שלא נעשה בטעות אוברייד ובאמת נקלע למקום הנכון, וכמובן עד למיקום הנכון שבטעות לא נחרוג או משהו. ואז הוא עושה לי בדיוק את אותו הדבר, הוא אומר לי פה, להכניס לי פה ציון, ואני קולט פה את זה לתוך המערך, באותו המיקום, ואתם רואים אני משתמש אפילו באותו הגרייד, במיקום 0, ומוסיף לו, וכמובן זה יוסיף, כי אנחנו לא עשינו לו פרי ולא שינינו אותו ולא כלום. וזה אמור להוסיף לי פה את הסכום החדש של אותם הציונים שקלטתי בפעם השנייה. עכשיו, מה אנחנו עושים? בואו נחשב את הממוצע. אז מה אנחנו עושים? אנחנו יודעים שפה שמור לנו הסם שלנו, נכון? בדיוק אותו הדבר כמו מקודם. אבל החישוב עצמו פה של החילוק הוא קצת אחרת. למה? כי יש לנו פה עכשיו תוספת, נכון? אז בואו ננסה להבין. אז כמה אנחנו, כמה ציונים למעשה קלטנו? אז בואו ננסה לראות. אנחנו קלטנו למעשה קודם כל N, נכון? קלטנו, יותר נכון, קלטנו, אם אני רוצה לסדר את זה נכון, נעשה את זה אולי בצורה טיפה אחרת, שנבין את זה. כן, אז אנחנו כמה ציונים קלטנו? אנחנו קלטנו למעשה N מינוס 1 ציונים. למה? כי אמרנו, אותה 1 היה עבור הסכום שלנו, נכון? אז אנחנו לא מחשיבים אותו. אז לכן, פעם ראשונה קלטנו N מינוס 1. בפעם השנייה כמה קלטנו? קלטנו N2. אז זאת אומרת, הביטוי של הדבר הזה, זה למעשה בדיוק
כמה ציונים קלטנו גם בחלק הראשון וגם בחלק של התוספת בחלק השני, וכאשר יש לנו את הסכום עצמו וכמה למעשה ציונים קלטנו, אז אנחנו יכולים לחשב את הממוצע שלנו. ובסוף אנחנו, כמו שאמרנו, אנחנו עושים פרי על מה שחזר לנו מ-ReAlloc. בואו נריץ רגע את התוכנית. אז הנה, הוא מבקש מאיתנו להקליד כמה ציונים אנחנו רוצים, ולקחת בחשבון שיש לנו עוד תא אחד בשביל הסם, אז בואו נגיד 3, אז כמובן זה אומר שאני רוצה לקלוט 2 ציונים. נעשה בדיוק את הדוגמה שעשינו ב-Calloc ו-Malloc, אז הציון הראשון זה היה מנות היה 94, הציון השני זה היה 77, והוא מחשב את הממוצע. בואו נעשה את זה רגע עם מחשבון זריז, 94 ועוד 77, ואנחנו מחלקים את זה ב-2, יוצא לנו 85.5, באמת מה שקיבלנו. עכשיו הלאה. בואו נמשיך, נראה פה את ההוראה הבאה. אם יש לי עוד ציונים, אז אני רוצה ללחוץ כן, אז בקיצור בואו נגיד נגיד זה אחד. אז עכשיו הוא שואל אותי כמה ציונים אני רוצה להוסיף, הפעם אנחנו לא צריכים להוסיף נגיד אחד יותר, אז בואו נגיד עוד הפעם, אפילו נגיד עוד הפעם 2, אוקיי, בסדר? אז נגיד עוד 2 ציונים אני רוצה להוסיף. אז בואו נגיד שאני רוצה להוסיף כמובן לאותו הסכום הזה ציונים שעשיתי מקודם, בואו נגיד קיבלתי עכשיו 100, ופעם שנייה קיבלתי 90, הוא מחשב את הממוצע, יצא לי 90.25, אז בואו נראה שזה עדיין נכון. אז בואו נסתכל, היה לנו, אמרנו, 94 ועוד 77 ועוד 100 ועוד, מה זה היה? 90. אוקיי, ואנחנו אמורים לחלק את הדבר הזה ל-4. קיבלתי 90.25. אתם רואים גם פה בדיוק אותו הדבר, 90.25. טוב, אז בואו נתחיל לדבק את התוכנית, אני לוחץ על F10. אז עכשיו הוא יבקש ממני להכניס כמה ציונים אני רוצה, פלוס תוספת של עוד אחד בשביל התא הראשון שאמור לשמור לנו את הסכום עצמו של הציונים. אז נעשה 3, כביכול זה יהיה 2 ציונים. בסדר גמור, עכשיו לפני שאנחנו מגיעים לפה אני רוצה להפעיל את הפרופיל עצמו של ה-IP, ואז אני רוצה לציין לנו פה איזשהו סקרינשוט. אתם יכולים לראות כרגע לנו שום הקצאות, והגודל עצמו של ה-IP הוא כרגע כלום, כי עדיין מלוק עצמו לא נקרא ולא נוצר עדיין ה-IP בגלל אותם BRK'ים שאמורים לקרות בפעם הראשונה. בכל מקרה אני לוחץ עכשיו על F10. קודם כל אתם יכולים לראות גם כן את ה-N שהוא שווה ל-3, זה מה שאני רשמתי פה. אתם יכולים לראות, קיבלנו כתובת לגריידס, אוקיי? כי למעשה המלוק עצמו הצליח ולמצוא מקום. אז בואו רגע נעתיק את הדבר הזה כדי שנוכל לראות את הזיכרון. אתם יכולים לראות שיש לנו פה למעשה 12 בתים. למה 12 בתים? כי אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים 3, וזה מכפיל את זה בטיפוס שזה 4. אוקיי? אז יש לנו פה למעשה 12 בתים. יש פה עוד משהו? לא. עכשיו אני רוצה לקחת עוד הפעם סנאפשוט. אתם יכולים לראות שעכשיו כביכול יש לנו פה בהקצאות, יש לנו פה אחת, כי עשינו פה עכשיו הקצאה אחת של אותו מלוק. פעם שעברה זה עשינו לפי כמות האיברים, יודע למה, אבל עכשיו זה נתן לנו אחד. ואפשר לראות שהאיפ עצמה גדלה. בכל מקרה בואו נסתכל על זה, כרגע נלחץ על אחד, ואתם יכולים לראות שהבתים שיש לנו זה 12, הקצאה עצמה כרגע היא 1. מצוין. בואו נמשיך הלאה. כמובן בגלל שקיבלנו איזושהי כתובת, אז התנאי הזה עצמו לא התקיים. עכשיו, הוא אומר, תשימו לב, זה כביכול הגריידס במיקום 0, נכון? וגם כן אפשר לראות אותו פה למעשה. כרגע יש לו ערך זבל, אנחנו נחץ על 0.10 וזה יתחיל אותו. אתם יכולים לראות שפה השתנה ל-0 וגם פה השתנה ל-0. מצוין, עכשיו יש לנו פה לולת פור שהולכת מ-1 ועד ל-n-1, אז אני לוחץ. אתם יכולים לראות שה-i עצמו באמת מערך זה ולהפך להיות לאחד. ויש לנו פה לולה שאנחנו למעשה נקלוט פה את הציונים. אז 94. אתם יכולים לראות שזה השתנה פה. עכשיו עוד שנייה אנחנו נכניס את זה לתוך הסם שלנו. אז אני לוחץ על שהוא למעשה פה. לוחץ על F10. ואתם יכולים לראות עכשיו שזה אותו דבר כמו זה. ולמה זה? בגלל שהיה שם 0, אז הוספנו 0 ועוד איזשהו ציון מסוים, אז כמובן אנחנו נקבל בדיוק את אותו הציון. בכל מקרה נוחץ על F10. ציון הבא, אמרנו זה יהיה, וואי, אני לא יודע איזה מביניהם זה היה, כנראה זה לא זה כי זה סגור. אז הנה זה, 77. אתם יכולים לראות שזה השתנה פה, כי הוא עבר למעשה עוד תא אחד, נכון?
וזה כנראה 77 שלנו, ועכשיו הוא יוסיף את הדבר הזה לסכום שנמצא פה. אתם יכולים לראות באמת הוא עשה את זה. והנה אגב זה הסכום, 171, זה ה-IB הזה. מצוין. עכשיו הוא פשוט מעלה את I בעוד הפעם, והוא יראה ש-I עצמו כבר לא רלוונטי, והוא יוצא מהלולה עצמה, כי התנאי עצמו לא התקיים, ועכשיו בכל מקרה הוא מחשב לנו את הממוצע, אמרנו איך הוא עושה, הוא לוקח את מה שנמצא בגרייד 0, שזה הדבר הזה, או בקיצור ה-171, והוא מחלק אותו בביטוי הזה, שזה N, N אמרנו זה 3, פחות 1, כלומר פחות אותו הגרייד במקום 0, שלקחנו אותו בשביל שיהיה לנו כמו משתנה עבור הסם שלנו, והוא מחשב בקיצור 171 לחלק ל-2, והוא מדפיס לנו את זה כמובן על המסך. אוקיי. עכשיו, הדבר הבא שהוא עושה, הוא ידפיס לנו אם אנחנו רוצים להוסיף עוד ציונים. אז בואו נגיד לו כן, לא משנה את המספר הנרשום. עוד פעם, אני נלחץ סתם כרגע 1. עוד לא הגעתי לסקן F, שנייה אחת, אני אעשה F10. לא משנה את המספר הנלחץ, העיקר שזה לא יהיה 0. לחצתי 1. עכשיו הוא בודק אם N2 שווה ל-0, כי 0 אמרנו, הגדרנו שזה NO. אז כמובן התנאי עצמו לא מתקיים, כמו שאתם רואים, יש לנו ב-N2-1, אז התנאי עצמו לא מתקיים, בסדר גמור. עכשיו הוא אומר לנו כמה ציונים אנחנו עוד נרצה להוסיף, אז בואו נגיע רק לסקן F שלו. בואו נגיד שאנחנו רוצים עוד 2, כי פעם אנחנו לא צריכים בשביל שני ציונים להוסיף עוד פלוס 1, כי יש לנו כבר את המשתנה עצמו של סם, לחצתי. אז עכשיו אנחנו נעשה את הדבר הזה, נעשה את הריאלוג עצמו, הוא אמור להביא לנו עוד תוספת של 2, נכון? תוספת של שתי ציונים, אתם יכולים לראות פה. אז בואו נלחץ רגע F10, ועכשיו בואו נעשה לנו סנאפשוט. בואו נסתכל עכשיו, אתם רואים, למרות שזה לא עלה, כנראה הוא לא מחשיב את הריאלוק, אוקיי? הוא כנראה לא מחשיב את ה... נו, ברח לי. הוא כנראה לא מחשיב את הריאלוק, כנראה כעוד הקצאה נוספת. למה? כי הוא למעשה הרחיב את אותה הקצאה הקודמת, ואיך אני יכול לדעת את זה? אתם יכולים לראות שהכתובת של גרייד, שזה למעשה המצביע, פה נכון שחזר למעשה, הכתובת שחזרה ממלוק, והכתובת שחזרה מריאלוק, זה למעשה אותה כתובת. למה? כי הוא לקח את אותה הכתובת, למעשה את אותו הצ'אנק, ובסופו של דבר הגדיל אותו בכמות שרציתי. אז לכן קיבלנו את אותה הכתובת. וכנראה אולי, אני משער, שכנראה בגלל זה אנחנו רואים שכביכול ההקצאות עצמם לא השתנו. או לצורך העניין שבכלל בכללי, אני פשוט לא יודע מה ביניהם יכול לקרות, או שריאלוק לא מחשיב את זה כעוד הקצאה. אחד מהשתי אפשרויות, אני פשוט לא חושב על רעיון איך אני יכול לגרום למצב כזה שריאלוק לא ימצא מקום, לפחות לא במחשב אצלי. אז כרגע זה אחד משתי אפשרויות, אני לא יכול להגיד לכם, כי אני לא בדקתי את זה, אני לא יכול לבדוק את זה גם. בכל מקרה, בואו נמשיך הלאה. איפה עצרנו, איפה בלבלתי את המוח? כן, אני רוצה להסתכל, נכון, פה זה הסנאפשוט הזה, זה היה לפני שעשינו את הריאלוק, אז אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה, אמרנו, 12 בתים, וזה הסנאפשוט שלקחנו אחרי שעשינו ריאלוק, ואנחנו יכולים לראות שיש לנו עכשיו 20 בתים. כלומר, נוספו לנו עוד 8 בתים. למה 8 בתים? כי אנחנו הוספנו פה N2, ש-N2 הוא למעשה 2, ו-2 כפול הטיפוס אינטג'ר זה... שנייה, סליחה, התבלבלתי. היה לנו פה 2, והטיפוס עצמו אינטג'ר הוא 4, אז לכן יוצא לנו 2 כפול 4 זה שווה 8, ולכן הוא הוסיף לנו עוד 8 בתים. לאותו צ'אנק, נכון? ולכן הוא חזיר לנו גם כן את אותה כתובת. מצוין, אז עכשיו בואו נראה אם זה עובד. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו עוברים עם לולאה מ-I שווה ל-N. כלומר, אתם רואים, זה מתחיל למעשה מ-3, כי אנחנו למעשה במיקום 0, 1 ו-2 כבר שמרנו שם ציונים. בואו נסתכל. 0 זה למעשה, איך קוראים לזה שלנו? הסם שלנו. 1, נכון, זה הציון הראשון, 2, זה הציון השני, ואנחנו רוצים כביכול להמשיך מפה, אז כדי לא לעשות override, אנחנו עושים כזה דבר. זה כביכול n-1, ואני רוצה עכשיו להגיע ל-n. n זה אמור להיות לי עכשיו בבא תור, אם אני לא טעיתי בחישובים, זה אמור עכשיו להחליף לי פה את הערכי זה ולאלו. אז בואו נסתכל אם לא טעיתי. אני אלחץ רגע. נגיע לפה, ואני ארשום 100, נעשה בדיוק כמו שעשינו מקודם. לחצתי Enter, ובואו נסתכל, אתם יכולים לראות, מצוין, זה בא לי בדיוק במיקום בזיכרון איפה שרציתי. אם זה היה באמת N-1,
אז זה אין, אוקיי? עכשיו נעבור לציון הבא, וכמובן זה גם כן, עכשיו זה רק יוסיף לי את זה ל-AB עצמו, שהוא כרגע 171, הוא יוסיף לי שם עוד 100, אז אמור להיות לי 271, מצוין, גם כן אפשר לראות את זה פה. עלה, נעבור לציון השני. זה לא אמור לפתח לי? כן, בקיצור. אז אני לוחץ פה עכשיו 90. אפשר לראות שעכשיו פה באמת זה המשיך הלאה, נכון? וכמובן זה יתעדכן עכשיו הבא בתור. אתם יכולים לראות שזה באמת יתעדכן, הדבר הזה יצא לנו 361 מסתבר. שאין, כן, אני גם זוכר את זה במחשבון שעשינו. ועכשיו הוא יגיע לפה, כאילו הוא יעשה עוד פעם את עצמו יעלה, והוא יצא מזה כי הוא יראה שזה לא מתקיים. ועכשיו הוא יחשב לנו פה את החישוב המורכב הזה שעשינו. אנחנו אמרנו grades במיקום 0 שזה הדבר הזה, שזה למעשה 361, אנחנו רוצים לחלק אותו בהקצאה הקודמת, אבל ההקצאה הקודמת אנחנו רוצים להוריד ממנו עוד אחד בגלל הסם עצמו שתופס לנו בעצמו מקום, ואנחנו רוצים את התוספת של ה-N2, כלומר את התוספת החדשה, כלומר את אותם שני מקומות עבור שני אינטג'רים או עבור שתי הציונים שאנחנו רוצים להקצות. אז החישוב עצמו, בואו נסתכל. בואו נראה מה יצא לנו. ואז אנחנו יכולים לראות באמת שיצאנו מתוצאה הנכונה, כבר הסתכלנו ואנחנו זוכרים את זה. ועכשיו בואו נסתכל על הפרי עצמו, תשימו לב. נכון, אם זה למעשה כל זה, אתם יכולים לראות, זה למעשה כל הדברים שלנו שהקצינו. אז כאשר אני אעשה עכשיו פרי, תראו מה זה יקרום. בום, זה שחרר לנו פה את הכל. למה? כי קיבלנו את אותה, היה לנו את אותה כתובת, נכון? גם בגרייטס וגם בניו גרייטס, כלומר כי אנחנו פשוט הרחבנו את אותו הצ'אנק שהיה לאותו המלוק, יש לנו את הכתובת. אז במקרה הזה שחרר במכה אחת, עוד הפעם, גם אם היה המקרה השני שהוא לא היה מוצא מקום והוא היה נותן לנו כתובת אחרת על זה של הריאלוק, הכתובת החזרה מהריאלוק, עדיין הוא היה אוטומטית משחרר את הצ'אנק הקודם, אחרי שהוא היה מעתיק את התוכן שלו. אני יודע שהסרטון נהיה ארוך וגם אני כבר מאבד סבלנות, אבל אני רוצה לגמור את הריאלוק כבר בסרטון הזה, אז טיפה הסרטון יהיה ארוך, כבר לא שאני קורא לסרטון, אבל עדיין ארוך מהרגיל. בכל מקרה, בואו נסתכל פה על הקוד מקור של ריאלוק, זה פחות או יותר מישהו ששכתב את זה, אז אולי יש פה קצת שינויים, אבל בעיקרון זה אותו הדבר. אנחנו גם נשווה את זה למה שאנחנו כרגע דיברנו פה על הכללים של ריאלוק, אז בואו נראה. אז בואו נסתכל, דבר ראשון שהוא עושה, אתם רואים שהוא כמובן עושה שהריאלוק יחזיר לנו void כוכבית, אוקיי? כי אמרנו שזה רוצים שזה יהיה פעולה גנרית, אז עכשיו קראנו לזה ריאלוק. מה היא מקבלת? אמרנו, היא מקבלת את הכתובת, את הכתובת שהוחזרה מהקצה הקודמת, נכון? מתחילת אותו הצ'אנק. היא אמורה לקבל אותו פה כפרמטר הראשון. הפרמטר השני אמור להיות הגודל החדש, שאמרנו שזה יכול להיות הסכום או ההפרש של ההקצה החדשה עם ההקצה הישנה, או לצורך העניין גם דברים אחרים לגמרי בכלל אפשר להיות, כמו נגיד 0 וכו'. בכל מקרה בואו נסתכל פה, יש לנו פה איזשהו מצביע שקראו לו CPY, הוא בטיפוס void כוכבית, יש לנו פה PTR Zeiss שהטיפוס שלו הוא Zeiss T. עכשיו בואו נסתכל מקרה ראשון, אז המקרה הראשון אומר שאם אותו Zeiss שקיבלנו, נכון, הוא שווה ל-0, ובנוסף PTR שונה מנעל, כלומר זה בדיוק המקרה הזה, נכון? אמרנו כאשר הגודל החדש שאנו שולחים לריאלוק הוא 0, והגודל בהקצאה הישנה הוא כמובן גדול מ-0, כלומר גדול מ-0, כלומר הוא PTR עצמו הוא לא נל, והוא למעשה מסבל איזושהי כתובת, והוא מסבל איזושהי כתובת, סימן שיש שם לפחות בית אחד, אם לא יותר, תלוי כמה שאנחנו הקצינו באותו הקצאה. אז בקיצור זה בדיוק אותו התנאי, ומה קרה לנו שם, כמו שאמרנו. אז אמרנו שבמקרה הזה הוא מנקה את ההקצאה הישנה, אז בואו נסתכל. אז באמת מה הוא עושה? הוא לוקח, הוא עושה פרי, נכון? לאותו כתובת שהוא קיבל, נכון? והוא למעשה משחרר את המקום. ובנוסף אני רואה שהוא מחזיר לנו את, את הכתובת שהוא שחרר. אז את זה לא ידעתי, את זה אולי אני צריך להוסיף את זה לפה. אבל אנחנו לפחות רואים שאנחנו עדיין מקבילים ביחד עם הקוד מקור. עכשיו, אם התנאי הזה לא מתקיים, בואו נראה את התנאי הבא שהוא מנסה לעשות. אז הוא אומר משהו כזה. אם הפוינטר עצמו שווה לנעל, ועוד איזשהו משהו אחד שאני לא יודע בדיוק מה זה הפונקציה הזאת, היא נמצאת כרגע פה ואין לי כוח להבין ולא מעניין אותי, אבל בכל מקרה, מתי הפוינטר עצמו שווה לנעל, נכון, כמו שאמרנו במקרה הזה, עם הפרמטר שהיא מקבלת שהוא למעשה כביכול נעל, אז זה אומר שהיא תפעל כמו מלוק, אז בואו נראה באמת איך זה עובד כאן. איפה היינו?
כן, היינו שאם התנאי הזה לא עובד, אז זה, אם זה, הנה אתם רואים שהכתובת עצמה היא למעשה נל, אז מה קורה? הוא פשוט לוקח את אותו הפוינטר, נכון? ומכיל בתוכו את, הוא כביכול עושה בדיוק מלוק על הגודל עצמו שקיבלנו, עושה כביכול מלוק חדש, ועובד בדיוק כמו מלוק אחד לאחד, אתם רואים? כי הוא למעשה מריץ את מלוק. אז בואו נסתכל. אז אם התנאי הזה לא מתקיים, אמרנו, אם התנאי הזה לא מתקיים, אנחנו נכנסים פה לתוך הבלוק של האלס. עכשיו אתם יכולים לראות שיש לנו פה את PTR קו תחתון זייס, שזה אותו אחד שיצרנו אותו פה. הוא אמור להכנס למעשה את הגודל בבתים של ה-PTR עצמו שקיבלנו כאן, אוקיי? ולמה זה טוב? כי אנחנו רוצים, אמרנו, בסופו של דבר להשוות עכשיו, נכון? בין הגודל של ההקצאה כביכול הקודמת לגודל של ההקצאה החדשה. כי עד עכשיו לא היינו צריכים לעשות את זה, כי אמרנו מקרים או שהזייס הוא 0, או שהפוינטר הוא נל, אבל עכשיו אנחנו כן צריכים למצוא את הגודל הזה, ולכן הוא עושה פה איזושהי פונקציה. עכשיו, זאת הפונקציה עצמה, אנחנו כמובן עדיין לא יכול להבין את זה, ולא יכול להסביר לכם, כי עוד לא למדנו מבנים, ואני חושב שהדבר הזה זה שנקרא של מבנים, אתם רואים גם ליסט ובלגנים. אבל לפחות אנחנו יודעים מה המטרה של הפונקציה, שזה גם טוב ומספיק לנו כרגע. בכל מקרה בואו נמשיך הלאה. אז בקיצור, זה כביכול אמור לשמור לנו את הגודל לבתים של ההקצאה הקודמת. אז הוא אומר משהו כזה, אם הגודל של ההקצאה הקודמת שווה לגודל של ההקצאה החדשה שלנו, כלומר, המקרה הזה, הנה, כאשר הגודל החדש שאנו שולחים לריאלוק שווה לגודל ההקצאה הישנה, אז מה הוא אמור לעשות? הוא פשוט מחזיר את כתובת של ההקצאה הישנה. אז בואו נסתכל אם זה ככה אותו הדבר. הנה כן, אתם יכולים לראות שהוא פשוט מחזיר לנו את PTR, כלומר אנחנו עדיין בול ביחד עם זה. בואו נמשיך. אז אמרנו, בדקנו את המקרה שההקצאה החדשה היא שווה ל-0, בדקנו את המקרה שהפוינטר שלנו הוא נע למעשה, כאילו לא מוקצה שם כלום. בדקנו שההקצאה הקודמת שווה להקצאה החדשה, אז מה שנשארנו עכשיו לבדוק זה כאשר ההקצאה הישנה קטנה או גדולה מההקצאה החדשה. אז בואו נסתכל. עכשיו לצורך העניין, אני רוצה רגע להראות משהו. נכון? בואו נסתכל שנייה אחת על המקרה הזה, ורק על המקרה הזה ספציפית. אז בואו נסתכל. עכשיו נדבר על המקרה שהגודל החדש שלחנו לריאלוק קטן מההקצאה הקודמת. במקרה הזה אנחנו עובדים למעשה על אותו הצ'אנק, ואנחנו מחזירים, אנחנו פשוט מקצצים, נכון? כביכול את מה שאנחנו צריכים לקצץ משם, ואז אנחנו מחזירים כמובן את הכתובת של ההקצאה הישנה. למה? כי אנחנו עובדים על אותו הצ'אנק, נכון? גם במקרה הזה, כאשר אנחנו הנה בואו נדבר על המקרה שהגודל החדש ששלחנו לריאלוק גדול יותר מההקצאה הקודמת, אבל אם הבדיקה הראשונה היא זאת שמתבצעת, שלמעשה ריאלוק בודק בזיכרון אם יש מקום לתוספת ההקצאה החדשה לאחר ההקצאה הישנה, במידה וכן הוא מרחיב את ההקצאה הקודמת ומחזיר את אותה כתובת של ההקצאה הישנה, כי הרי אנחנו נמצאים באותו הצ'אנק, נכון? אז בשני המקרים האלו אנחנו אמורים להיות באותו, אנחנו עובדים על אותו הצ'אנק, ולכן אנחנו אמורים להחזיר את הכתובת של ההקצאה הישנה, פשוט עם השינוי עצמו, נכון? פה זה להגדיל, פה זה להקטין, אבל אנחנו עדיין יכולים לעשות את זה. עכשיו, מה הוא עשה? הוא טיפה התעצל לדעתי, וכבר הוא שאל גם, אגב, אם אפשר טיפה לשדרג את הדבר הזה שלי יותר מהיר, אז הנה כבר מצאנו פה משהו. ואפשר לראות את זה כאן, מה הוא למעשה עשה? נכון, כאשר הוא ראה שאת כל המקרים האלה שכרגע הסברנו, אז במקרה שהתנאים האלה לא מתקיימים, הוא עובר למעשה לפה, אז הוא אומר, אני רוצה לקחת כרגע, בכל מצב לא משנה מה, אפילו למרות שזה גם מכירים האלו שכרגע הראיתי שאנחנו לא צריכים לעשות הקצאה חדשה, הוא אומר, אני בכל מצב עושה הקצאה חדשה שלי, למעשה יחסה לי את כל המקרים. עכשיו זה נחמד כי זה חוסך לנו קוד ועוד בדיקות, אבל זה קצת יהיה יותר איטי כי זה עכשיו סתם מקצה לנו משהו שהוא במקרים האלו, הוא לא היה צריך להקצות. בכל מקרה בוא נסתכל, אז אמרנו ב-CPY, אוקיי, הוא למעשה שזה הדבר הזה פה, הוא ישים לנו עכשיו את ההקצאה החדשה שהוא יוצר וההקצאה החדשה שהוא יוצר. רגע, הסתבכתי פה עם עצמי, איפה זה נמצא? כן, וההקצאה החדשה שהוא יוצר הוא כמובן בגודל של ההקצאה החדשה שאנחנו רוצים, אוקיי? עכשיו, מה הוא אומר? אם הגודל של ההקצאה החדשה קטן מהגודל של ההקצאה הישנה, נכון שזה למעשה המקרה הזה בדיוק, אז מה תעשה לי? תקרא לפונקציה שנקראת memcpy, שהיא אפשר לראות אותה כאן, היא למעשה מעתיקה, היא מעתיקה תווים, אוקיי, מאיזשהו פוינטר שהוא אמור להיות, אתם רואים, איזשהו מערך, שהוא יהיה כביכול destination, ויש לנו את הסורס עצמו שממנו אנחנו מעתיקים, ואין את המספר בתים שאנחנו רוצים להעתיק, אוקיי, אז לכן מה הוא כרגע עושה? אנחנו בסופו של דבר, מה הוא אמור כרגע לעשות?
הוא אמור להעתיק לנו, נכון? כי אנחנו אמורים, בדבר הזה אנחנו אמורים לקצץ, נכון? לקצץ את התאים שאנחנו לא צריכים, נכון? כי הגודל החדש כביכול קטן מהגודל הקודם. אז איך הוא למעשה מקצץ? מה שהוא עושה, אז בואו נסתכל. רק איפה עצרתי, כל פעם אני לא מוצא את זה. כן, אז מה שהוא עושה, הוא משתמש עם אותה פונקציה שאמורה להעתיק, אז מה הוא אומר? הוא אומר, רגע, יפה, יש לנו פה את ה-CPY, נכון שזה ה-Destination שלנו, והוא בגודל זייס, אז במקרה אנחנו יודעים שזייס הוא קטן מהגודל הקודם, אוקיי? אז, ואז מה הוא עושה? הוא לוקח את, את אותו פוינטר, הוא מעתיק למעשה את המספר בתים, תשימו לב כמובן, החדש, שלא יהיה פדיחה פה, ואז מה שקורה בפועל הוא פשוט מעתיק, נכון? הוא מעתיק להקצאה החדשה שלנו, נכון? הוא מעתיק להקצאה החדשה פשוט את הבתים לאחר הקיצוץ, ואז כביכול קורה לנו מצב באמת שהבתים עצמם קוטצו, אבל מה שהבעייתי פה, שזה יחזיר לנו למעשה כתובת חדשה, אוקיי? לזיכרון חדש שהוקצה, מה שהיינו אמורים בכלל לעשות נראה לי על כתובת, על אותו הצ'אנק, אוקיי? אז זה טיפה קצת שונה מכאן, לפי מה שאני מבין. שאפשר היה לחסוך את זה, נגיד לצורך העניין, אם הוא היה בודק קודם כל את התנאי הזה ראשון, נכון? אז אם התנאי הזה נגיד מתקיים, אז לצורך העניין הוא היה אולי עושה, אולי, לא יודע בדיוק איך אפשר לעשות את זה, כאילו כביכול לעשות override או משהו כזה, או שפשוט למחוק לו, אתם יודעים מה, למה override? הוא היה פשוט לוקח את התנאי הזה, נכון? הוא היה מעלה אותו פה למעלה, והיה אומר, אם התנאי הזה מתקיים, מה שאני רוצה לעשות, אני אעשה פרי. על מה אני רוצה לעשות פרי? אני יכול לעשות פרי בין היחס של ההקצאה הישנה שגדולה יותר, פחות ההקצאה החדשה, והוא ייקח כמובן החל רק מהמקום עצמו שהוא אמור לשחרר, ואז הוא שחרר את החלק הנכון, ויחזיר את הפוינטר. אז הנה, פה הוא יוכל לשנות את זה ולתקן את הדבר הזה, ולייעל את התוכנית. אז אנחנו דיברנו שהגודל של ההקצאה החדשה קטן מהגודל של ההקצאה הישנה, ולמעשה הוא מעתיק. פשוט הוא מקצץ פה עם הדברים, וזה נחמד, הכל טוב יפה. רק שהוא אמור לצאת באותו הצ'אנק, ולמעשה, בגלל זה אנחנו נקבל כתובת אחרת. בסדר, בוא נוותר, לא קרה כלום. אבל מה שכן, עכשיו בוא נסתכל למטה. אם זה פה ה-if, יש לנו פה את ה-else, אבל תשימו לב עוד אחד, שורה אחת פה מתחת, יש לנו free. וה-free עצמו, אתם יכולים לראות שהוא תקף גם למה שקורה פה ב-if, וגם למה שקורה פה ב-else. אז בואו נבין אותו רגע בהקשר של ה-if עצמו, למה הוא משחרר לנו את PTR. כי הוא יצר למעשה, נכון, כביכול צ'אנק חדש, בגודל של ההקצאה החדשה, ואז כביכול נהיה אפקט של כביכול קיצוץ, אבל זה מחזיר לנו כתובת חדשה, ובגלל שזה מחזיר לנו כתובת חדשה, אין לנו טעם בכתובת הישנה, ולכן הוא עושה עליה פרי. אז זה לגבי זה. עכשיו, אנחנו דיברנו כאשר הכתובת הישנה, כאן, הכתובת הישנה שווה לכתובת, נו, בלבל אותי כבר. אנחנו אמרנו שהגודל של ההקצאה הישנה שווה לגודל של ההקצאה החדשה, וגם דיברנו על הגודל של ההקצאה החדשה קטן מהגודל של ההקצאה הישנה, אז הדבר היחיד שזה למעשה ה-else שנשאר לנו שלא דיברנו עליו, זה למעשה המקרה הזה. כאשר שלחנו לריאלוק, הקצאה גדולה יותר מהקודמת, בסדר? זה המקרה הזה. אז הוא אמרנו לצורך העניין התעצל ולא עשה שזה יהיה אותו עד שם, גם לא במקרה הזה, אז כביכול, מה שקורה לנו פה הוא למעשה שולח פה העתקה, אבל טיפה זה יותר מתוחכם, אז אני אעשה רגע את זה עם ציור קטן, שנוכל להבין. אני פשוט אקצר, בואו נגיד שזה הזיכרון שלנו, בואו כרגע נדבר, נגיד שזה כרגע המערך שאנחנו מדברים עליו, אוקיי? בואו נעשה אפילו רגע אולי משהו כזה נגיד, אוקיי? שיקצר את העניינים פשוט. אז בוא נגיד שההקצאה אמרנו, הגודל של ההקצאה החדשה גדול מההקצאה הקודמת, אז מה שהוא עושה, הוא אומר, לא משנה לי כרגע איזה מצב, אם זה הבדיקה הראשונה או הבדיקה השנייה, לפי הקוד שלו, מה שאני עושה זה פשוט, אני לוקח את הדבר הזה, נכון, מפה, אני יוצר פה איזשהו, נכון, אני יוצר פה צ'אנק חדש, הצ'אנק החדש כמובן הוא יותר גדול, ואיך אנחנו רואים את זה פה בקוד, כי אנחנו יודעים שאם זה, אם זה לא שווה, אם זה לא קטן, אז הדבר היחיד שנשאר זה גדול. אז לכן אנחנו יודעים שזייס עצמו גדול מ-PTR זייס, נכון? ואז מה הוא עושה? נכון, אנחנו כבר כאן למעלה, הוא עוד מלכתחילה עשה שב-CPY יהיה לנו את אותו מעלוק בזייס, ואנחנו יודעים שהזייס עכשיו יותר גדול מ-PTR זייס, לכן אנחנו יודעים
שכביכול אם זה ה-PTR זייס, אז זה הזייס עצמו שהוא יותר גדול, אז מה הוא עושה? הוא פשוט לוקח את ה, נגיד את הדבר הזה, מעתיק אותו, בוא נעשה את זה נגיד כביכול שזה מראה לכאן, מעתיק אותו כרגע לכאן, נכון? אתם רואים כביכול כאילו זה, אמרתי כאילו ככה זה העתקה, ככה שיהיה לי קל ואני כוח רחב לעשות דברים, אז הוא כביכול מעתיק אותו כרגע לכאן, וזאת אומרת שגם כמובן יש לנו עדיין את אותו הרווח שאנחנו צריכים, כי אמרנו, בסדר, אנחנו רוצים להקצות יותר מקום, נכון, בהקצאה החדשה, אבל עדיין אנחנו צריכים להעתיק את ההקצאה הקודמת, אז זה נגיד כביכול תפוס מההקצאה הקודמת, ויש לנו פה את הרווח של ההקצאה החדשה, פשוט קיבלנו פה צ'אנק חדש. בואו נראה אם יש לנו פה עוד. אוקיי, ועכשיו מה הוא עושה פה? אז הוא אומר משהו כזה. תביא לי פה את CPY, נכון? איך הוא כאילו למעשה מבצע את מה שאני כרגע אמרתי. CPY, מי זה CPY? תזכרו, זה הצ'אנק הזה כרגע כאן, נכון? זה הדסטיניישן שלנו. הוא שולח את זה לפונקציה של, אני מסתבך כל פעם, הוא שולח את זה לפונקציה של מם CPY, וזה למעשה הדסטיניישן. הוא שולח פה את PTR, נכון? את PTR שזה למעשה הסורס שלנו, ואנחנו יודעים ששם יש נגיד איזשהו משהו מוקצה, אבל בטוח יותר קטן ממה ש-CPY מכיל, ולכן מה הוא שולח לו? אתם רואים איזה חכם זה? הוא חכם הוא. הוא שולח פה את PTR זייס, למה? כי הוא רוצה למעשה להעתיק כמה בתים, הוא רוצה להעתיק בדיוק את הבתים כביכול של הצ'אנק הקודם, לשים אותם על הצ'אנק החדש. ולכן מה שבסופו של דבר גרם לנו לאפקט, שיש לנו פה למעשה צ'אנק גדול יותר, שלמעשה הוא מורחב, נכון ממנו, אמנם זה צ'אנק אחר, והוא לא לקח את המקרה של אם זה אותו, אם אפשר לשים את זה באותו הצ'אנק, כאילו רק להרחיב אותו, אבל בכל מקרה, אז בקיצור יצא אפקט שיש לנו פה צ'אנק גדול, הוא העתיק רק את החלק הזה, ולכן יש לנו פה עדיין את ההרחבה, ולכן בדיוק הדבר הזה קורה. יש לנו פה עוד משהו, כן, הדבר האחרון אחרי זה שהוא עושה עוד הפעם, בכל מצב אמרנו, בגלל שהוא לא חשב גם את המצב הזה, אוי, איפה מסתבכתי, את המצב הזה, אז אמרנו, הוא לוקח מצב כללי, כי הוא עשה צ'אנק חדש, אז מה שהוא עושה, הוא פשוט משחרר, כמו שדיברנו מקודם, את הצ'אנק הקודם על ידי פרי. טוב, אז היום חרשנו על הרבה הרבה דברים, אז עד לפה ליום ולהתראות בינתיים.